הבאים לזמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו גם היום. בשעתיים הבאות ננסה, כמו תמיד, להביא לכם את הדברים המעניינים ביותר שקרו היום בכנסת ישראל. ובית הנבחרים שלנו, מה זה סער? ליברמן נגד אמסלם, שקד ופורר נגד מיכאל ביטון, שלמה קרעי ממשיך לדרוש תשובות משר המשפטים, ועוד ועוד נושאים. מיד יהיו איתנו חברת הכנסת שרן השכל, על הצעת החוק החדשה שלה לפיצול תפקיד היועמ"ש. יועצת ראש הממשלה לזכויות בעלי חיים טל גלבוע תהיה כאן בראיון ראשון מאז כניסתה לתפקיד, ובן דרור ימיני על סוגיית בית העלמין ביפו, סוער גם שם, מהומות היום ביפו. נדבר עם בן דרור ימיני בדיוק על העניין הזה, וגם נפריח כמה עובדות שמספרים לנו, וגם נדבר על הוועדה שטיפלה בעלמות ילדי תימן, לאן היא נעלמה הוועדה, ויום ציון לחטיפת ילדי תימן, מזרח ובלקן. בשבוע הבא נדבר עם נציגת עמותת אמרם. גם היום אנחנו מזמינים אתכם להציע חקיקה לכנסת דרכנו. מוזמנים לשלוח אלינו את הצעות החוק לכתובת המייל שמופיע עכשיו על המסך. כן, טוב, אנחנו מתחילים. גיל ביילין איתנו, מה נשמע? היי, מה שלומך? בסדר. סוער, באמת סוער. תשמע, תכף אנחנו נשמע את המילים. קצת לא להאמין, כן, אבל... כנסת בעייתית יש לנו הפעם, קיבלנו ככה משהו מעניין מדי. קצת. טוב, אנחנו נתחיל. יש אימות היום, אני חושבת שזה היה הבוטה ביותר, ליברמן ואמסלם, בואו נראה את הדברים. ואתם מזכירים לי תמיד את הקוזק הנגזל. אתם עוד מדברים היום. אתם. וכל זה בגלל סיבות פרסונליות אישיות של שנאה, והתחשבנות אישית. זה כל הסיפור פה. הרי ברור לכם לחלוטין שאין לכם שום סיבה בעולם, במיוחד לא ישראל ביתנו. רק שנייה, תנו לי רק. הרי אתם ללא שום סיבה. גם כשהיה לימין 60 מנדטים, היה לנו 65 מנדטים ביחד איתכם, אתם לא הסכמתם להצטרף סתם. בגלל שאביגדור ליברמן... כן, לא... אני מבקש, שנייה, חבר הכנסת. כן, טוב, אלה הדברים. יש לנו גם את ליברמן עונה לו, זה נראה לי... שלום לארי גלר. מה נשמע? אחר צהריים סטנדרטי. טוב, תראו, מתווכחים ליברמן ואמסלם במליאה. ליברמן אומר לו לאמסלם, אחרי זה לשר אמסלם, הידרתרת לזנות. תכף ננסה להראות את הקטע. מה נגיד? בוא נדבר על ליברמן. הסיפור של ליברמן הוא סיפור נורא נורא מעניין. היו שלוש מערכות בחירות. חשבנו שהוא מלך, חשבנו שהוא פורש, אחר כך לא ידענו מה אנחנו חושבים עליו. הרי לא יפליא אף אחד מאיתנו אם מחר בבוקר תהיה איזה מסיבת עיתונאים והוא יגיד שהוא פורש מהחיים הפוליטיים. זה לא יפתיע אף אחד מאיתנו. זה קצת מזכיר לי את... בהבדל גדול מאוד, אבל ברק שפרש בעצמאות, יום אחד הוא הפתיע את כולם, יכול להיות שקצת כולל את עצמו, למרות שאנחנו יודעים שהוא זה. אבל הדברים האלה הם מפתיעים כאילו. בדיעבד את אומרת, ידענו וחשבנו. ליברמן יכול היה להיות היום ראש ממשלה, הוא יכול להיות היום שר חוץ, הוא יכול היה להיות היום שר ביטחון, הוא יכול היה להיות... מה שהוא רוצה, כן. זה היה באמת תוכנית לבקשתו בלבד. אני יודע אפילו, אני מכיר גם ימנים וגם שמאלנים, גם שמאלנים ממש אמיתיים, יותר ממני, שהלכו ולמצאו בשבילו. ממש, אתה לא אמיתי. אני לא עד כדי כך שמאלני. טוב. אבל אנשים באמת הצביעו בשבילו, באמת חשבו שזאת התקווה, והוא לקח את הקולות שלהם עם התקווה וזרק הכל הפח. תקשיבו, חברים, אם כבר התחלנו ליברמן, ליברמן מתראיין בסוף שבוע האחרון למקור ראשון, הוא אומר, ש"ס ויהדות התורה הם בכלל לא יהודים, הם הכת הכי קרובה ליהדות. זה, תראי, זה... והאמת, ארי, זה לא עשה כותרות. נכון, כי זה לא עניין כל כך. התרגלנו לליברמן שהוא אומר, בדיוק שאלת קודם על המילים הקשות שהוא אמר עכשיו לאמסלם. אני חשבתי בהתחלה שליברמן עובד אצלך, כדי לייצר עניין לתוכנית. אבל צריך להגיד, כאילו, אני מסתכל על ליברמן של, נגיד, השנה האחרונה, הוא תיאר קודם את האפשרויות, ההזדמנויות המדהימות שהיו לו והוויתור שלהן. אבל משהו עקבי שראינו, זה ההשתלחויות.
הוא כרגע כנראה באיזה מצב נפשי שהוא משתלח בכל מה שלא עובד לו, והוא מוכר, הוא בא לו, הוא הבריון של השכונה, שמי שמסתבך איתו, אז הוא פותח עליו ב-180. ופעם זה אמסלם, פעם זה החרדים. אני חושב שפעם היינו מתרגשים כשליברמן היה פותח על מישהו, היום אנחנו דחקה עוד דחקה. תשמע, זה עצוב. האיש היה פה על לשון המוזניים בשנה האחרונה במערכת בחירות. היום הוא פשוט לא רלוונטי. פשוט לא רלוונטי. עכשיו, אתה יודע, עשיתי קצת גוגל על המשפט הזה, ואז אני קולטת שב-2016 הוא אמר את אותו משפט על העניין הזה שהם החרדים זה כמו קאט, והתנצל על זה. אגב, זה אומר דבר אחד. זאת אומרת, הוא מנסה לשחזר את הפרובוקציה. בדיוק, זה אומר שהוא עקבי, זה אומר שהוא באמת מאמין בזה, ואחר כך הוא מתנצל, אבל המשפט נאמר. אגב, זה כמו שביבי אמר בשבוע שעבר על רביב דרוקר, איך הוא אמר? הוא אמר רביב דרוקר לכלא, אחר כך הוא התנצל, אבל המשפט נאמר. זה הודעות שיצאו, בסדר, אתה יודע מה, זה הודעות שיצאו ונתניהו מתנצל? לא, הוא התנצל, הוא התנצל, זאת אומרת, הוא לא אמר שהוא אמר, הוא לא אמר זה יצא מהקשרו. יש טקטיקה של פוליטיקאים של להתנצל. כן, להגיד את המשפט, והוא אומר את זה כבר כמה שנים. יש דבר יותר, ליברמן זה שלוש רמות מעל אלה שאנחנו מכירים שאומרים משהו ומתנצלים. אין רמה מעל ביבי. אין רמה מעל ביבי. על זה אני יכולה להסכים איתך, אבל כנראה שאנחנו מדברים על שני דברים שונים. לא, את מדברת על הכישורים, הוא מדבר על הנכלוליות. לא, אני לא מדבר על הנכלוליות. הוא שחקן שחמט מצוין, הוא מכיר את התקשורת מצוין, הוא יודע לעבוד מצוין, ביבי. חבר'ה, תכניס את זה לפרומו, זה חשוב. תקשיבו, אין דבר יותר משפיל מפוליטיקאי שמנסה לעשות פרובוקציה, ואף אחד לא שם עליו כמו שליברמן ניסה במקור ראשון בסוף שבוע. זה הסיכום של העניין הזה, אנחנו עוברים עכשיו למליאה לשמוע דברים של השר שטייניץ. שנית, אני יכול לומר, שאל פה, נשאלה פה השאלה, כמה פוספטים יש באתרים שעדיין קוראים בהם? הערכה היא בערך לשלוש עד ארבע שנים. ומאחר שתעשיית הפוספטים היא תעשייה חשובה בישראל, וכל תעשיית הדשנים, הדשנים לחקלאות, שזה גם תעשייה לחקלאות המקומית וגם לייצוא, נשענת על תעשיית הפוספטים, היא מתבטלת בלי תעשיית הפוספטים. מדובר פה לא רק בעובדים של חברת כימיקלים לישראל, גם בעובדים רבים אחרים, כי זו תעשייה שהיא גם נותנת חומרי גלם להרבה תעשיות אחרות. ואנחנו תמיד צריכים לשאול את עצמנו את השאלה, איפה האיזון הנכון? דרך אגב, כל מחצבה בישראל, גם יש לה אלמנט מסוים של זיהום אוויר. אז אנחנו, וכל מחצבה בישראל, גם מחצבה שהיא לא של פוספט, היא מחצבה למשל של סיד, או של אבן לבנייה, של אבנים לבנייה. הרי אנחנו בונים בתים בישראל, אנחנו בונים שכונות, אנחנו בונים בתי ספר, אנחנו בונים בתי חולים, אנחנו סוללים כבישים. כל חומרי הגלם הללו נחצבים, מהקרקע, וכל מחצבה בגליל ובערי ירושלים ובמרכז הארץ ובדרום הארץ, אכן יש לה אבק ויש לה רמה של זיהום מסוים, אז אנחנו נבטל את כל המחצבות בישראל? אני אומר לכם, אין מחצבה בישראל שאין לה התנגדות מערים, קיבוצים, מושבים, כפרים שיושבים איפשהו בסביבה. אבל המדינה צריכה גם להתקיים וגם לחיות, ובסוף אנשים גם צריכים לגור בבתים, וגם את התעשייה במדינת ישראל צריך לקיים. ולכן צריך לעשות הכל בשום שכל ובבדיקות באמת של כל הדברים מראש, ועכשיו אני אקרא קטע מהתשובה המוכנה. שדה בריר הינו אתר לקריאת פוספטים המהווה חלק מתוכנית המתאר הארצית לקריאה וחציבה. שטח האתר 13,400 דונם, ולא כמו שצוין 27,000 דונם, גם 13,400 דונם זה שטח גדול, והוא האתר שנמצא כמתאים ביותר במדינת ישראל לספק את עתודות הפוספטים הנדרשות לתעשיות המבוססות על חומר גלם זה. בדצמבר שנת 2017, לפני קצת יותר משלוש שנים, המועצה הארצית לתכנון ובנייה נתנה הוראה להכנת תוכנית מתאר ארצית מפורטת לאתר שדה בריר. בנוסח ההוראה של המועצה הארצית לתכנות ובנייה נכתב כך: המועצה הארצית, לאחר שהוצגו בפניה הרקע והנחיצות לעריכת התוכנית ועיקרי הליך בחינת החלופות שהוביל לבחירת אתר שדה בריר כחלופה המיטבית, לא שלא נבחנו את החלופה, לחלופה המיטבית להספקת עתודות הפוספט לטווח הקצר והבינוני, רואה חשיבות בקידום האתר ותכנונו במסגרת תוכנית מתאר ארצית מפורטת. ביום חמישי האחרון, 11 לשישי, התקיים דיון בבגץ במספר עתירות שהוגשו כנגד תמ"א
14ב. הפרקליטות תיארה את מהלך הדברים בנוגע לעיכובים בקבלת מסקנות הצוות הבין-משרדי לבחינת ההיבטים הבריאותיים בתוכנית לקריאה וחציבה, והתקבלה בקשתה לפי התמסור הודעת עדכון עד לתאריך הראשון לתשיעי 2020, כלומר בעוד מספר חודשים. טרם התקבלה החלטת בגץ בעניין העתירות, ואני כמובן מודיע כאן את הברור מאליו, שמשרדי הממשלה יפעלו בהתאם להחלטת בגץ. לעניין היישובים בסביבת שדה בריר, תחום ההשפעה מקריאה וחציבה מאורך ב-500 מטרים. בהתאם לכך מסומן תחום המקבלות סביב מרבית מאתרי התמ"א, תוכנית המתאר הארצית, והיישובים בסביבה ממוקמים במרחק רב יותר מתחום השפעה זה של 500 מטרים. זה נכון גם במחצבות אחרות בכל רחבי הארץ. בתחום האתר בשדה בריר, למרות שהמרחק מערד ומכסייפה הוא בערך 3 קילומטר, אבל בתחום האתר קיימים צבירים של התיישבות של הבלתי חוקית, בלתי מוכרת של האוכלוסייה הבדואית. בסדר, אני מקבל את מה שאתה... אוקיי. טוב, אלה הדברים של השר שטייניץ. אנחנו עוברים לנושא הבא. חבר הכנסת דוקטור שלמה קרעי הגיש היום שאילתה דחופה לשר המשפטים אבי ניסנקורן בעניין האפשרות לפיטוריו של היועץ המשפטי לממשלה, כן? דרישה לפטר. בואו נראה את הדברים. מכובדי שר המשפטים, על פי הפרסומים הוצגו נתונים שגויים בפני בג"ץ וועדת האיתור ליועץ המשפטי לממשלה. היועץ המשפטי מנדלבליט ניצל לכאורה את הטעות שלהם לשם זכייה בתפקיד, דבר המהווה לכאורה הפרה של סעיף 416 לחוק העונשין, שעניינה קבלת דבר בתחבולה או בניצול מכוון של טעות הזולת. רצוני לשאול, האם תדרוש את התפטרותו בשל כך? בבקשה. כן, תודה לחבר הכנסת קרעי על שאלתו. אפשר להגיד גם שהוא עקבי ב... לא, הוא גם עקבי בשאילתות. כפי שפורסם הודעה, אבל אני אתן תשובה מסודרת. כפי שפורסם בהודעה לתקשורת של פרקליטות המדינה מיום 13.6.2020, אין שחר לטענה כי נעשתה הטעיה בהצגת עמדת המדינה במסגרת העתירות לבג"ץ נגד מינויו של דוקטור אביחי מנדלבליט לתפקיד היועץ המשפטי לממשלה. כידוע, היועץ המשפטי לממשלה הקודם, יהודה ויינשטיין, גנז את התיק בעניינו של מנדלבליט בהחלטה שכללה נימוקים מפורטים עד מאוד, אך לא קבעת עילת הסגירה הפורמלית. היועץ המשפטי דאז, שהיה הגורם המוסמך להחליט בפרשה, פירט בהחלטתו את כל מה שמצא לנכון, לאחר ששקל את כל חוות הדעת הפנימיות שהובאו בפניו. החלטת היועץ המשפטי דאז, ויינשטיין, פורסמה ברבים ואף הוצגה בפני שופטי בג"ץ, כמו גם בפני ועדת האיתור והממשלה ככתבה וכלשונה, בלי להסתיר דבר. השופטים שדנו בעתירה נגד מינוי מנדלבליט בחנו את העובדות וכן את טענותיו של מנדלבליט, בסופו של דבר פסקו בצורה מובהקת שהתיק היה צריך להיסגר מחוסר אשמה. הצגת הדברים כתיק פתוח או כהטעיה של בית המשפט היא שקר גס. כאמור, היועץ המשפטי לממשלה הקודם, יהודה ויינשטיין, הוא זה שבחן את ממצאי החקירה בעניינו של מנדלבליט, מצא כי יש מקום לגנוז את התיק וקבע את הנימוקים של החלטת הגניזה. ויינשטיין הוא זה שהודיע לממשלה כי אין מניעה משפטית למנות את מנדלבליט, והוא זה שהגן עליו בבג"ץ. לכן כל טענה בנושא הזה נגד מנדלבליט עצמו היא פשוט משוללת יסוד. לכן אין כל שחר בטענות כאילו הוצגו נתונים שגויים בפני ועדת האיתור או בפני בג"ץ, ובוודאי שאין בסיס לטענה כי מנדלבליט ניצל טעות כלשהי לשם זכייה בתפקיד. נהפוך הוא, כלל ההחלטות המחייבות בעניין עמדו הן בפני ועדת האיתור, הן בפני הממשלה, טרם המינוי, והן בפני בית המשפט העליון. טוב חברים, העניין הזה לא יורד מסדר היום. גיל, מה אתה אומר? תראי, ביבי אמר השבוע, אני חושב שהשבוע אמר את זה על מנדלבליט, הוא אמר, אביחי מנדלבליט מכוון במשפט לתוצאה ידועה מראש. ככה ביבי אמר, אפילו לא חזר בו כמו על הדברים על רביב דרוקר, כמו על הדברים על רביב דרוקר. זאת אומרת, שיש את זה, ופתאום יש פרשת מנדלבליט. עכשיו, אני לא מדבר על זה, אני מדבר על משהו אחר. הייתה הפרשה הכי חמורה בארץ, פרשת המימד החמישי. נו. איך הבן אדם הזה, גנץ, יכול לנהל מדינה ולהיות שר בכיר וזה וזה וזה, כשיש את הפרשה הזאת. ברגע שגנץ חבר לביבי, אין פרשת המימד החמישי. יש לי שאלה אליך, גיל. אז בואו תגידו לי, מה אתם חושבים על פרשת מנדלבליט? יש לי שאלה אליך. בשבועיים האחרונים נלקחו לחקירה בלהב
עוזרות במעון ראש הממשלה. להב, אין להם במה להתעסק, רק בעוזרות במעון ראש הממשלה. העניין של המימד החמישי שוכף בלהב שלושה חודשים מאז דן אלדד אמר בוא צריך לפתוח בבדיקה בעניין, ולקח שבועיים לפעולה הפשוטה והעלובה הזאת של להעביר חומר מהפרקליטות ללהב, שלושה חודשים זה שוכף בלהב, ואני אומרת לך, לא נעשה דבר בעניין. זה לא מטריד אותך? מטריד, אז למה ביבי לא צועק על זה? מה זאת אומרת? מה הוא נרדם? אני לא יודעת מה נתניהו עושה. לא. ואין לי עניין במה שנתניהו עושה. אנחנו מדברים על צדק, ואם אנחנו מדברים על צדק, אז בואו נדבר על שוויון בין הדברים. 100%. כי אז מדברים על עניין של אכיפה בררנית, ושהציבור, אמון הציבור זה הדבר החשוב ביותר. הם פוגעים בעצמם באמון הציבור. אני רוצה שיחקרו את הממד החמישי היום, לא אתמול, לא מחר. נכון, שביבי ימשיך לצעוק על זה. נכון, זה מה שאני אומר, אני לא אומר הפוך. אני אומר שעד הבחירות, עד היום שגנץ חבר לביבי, כל היום הוא הזכיר לנו את הממד החמישי. בסדר, נו, קמפיין בחירות, אבל אני... לא, את אומרת זה אמון הציבור. כן. לא, אם זה קמפיין בחירות זה משהו אחר. אז יכול להיות שגם עכשיו קמפיין בחירות. אני לא יכולה להתערב בהחלטות של... אז יכול להיות שגם עכשיו... אני לא יכולה להתערב בהחלטות של נתניהו, מה הוא מדבר על מה לא. אני רוצה שהאמת תצא לאור, גם לגבי מנדלבליט, גם לגבי גנץ. זה נראה לי דרישה סופר לגיטימית. תראי, אני עם החיים, אני מתפתח. ואני למדתי מהשמאלנים. יש דברים טובים לקחת. כשהגעתי לפה ראיתי את גיל ככה. הכל תראי, לקחתם לנו. חכה, לאט לאט, עוד לא הכל. אנחנו עדיין לומדים. עוד לא הכל. וראיתי אדם שיודע ליהנות מהחיים, תראי את הטבעות, תראי את השיער, הכל כזה יושב טוב, זה באמת, זה מוד לדעת, באמת, לקדש את הדבר הזה. אז אני סיימתי מהוויכוחים הפוליטיים, זה מתקופת הישיבה כבר לא רלוונטי, ואני מסתכל על זה כמו עד כדורגל. אז קודם כל לגבי נתניהו, הוא כרגע לא יכול להגיד כלום לאיך קוראים לו, לאדון גנץ על זה. זה גם לא רלוונטי, הוא גם לא מתעסק בכל פרט קטן, לכן אני לא רואה פה בכלל טיעון נגד נתניהו. אני חושב שיותר מזה, נתניהו, גם אם הוא לא מבין, זה בטוח שפרשת מנדלבליט זה אחד החילוצים הגדולים שלו. כל בן אדם נורמלי רואה את זה, כי ברגע שהפרשה של מנדלבליט ייפתח, זה לא רק מנדלבליט, זה שי ניצן, זה עוד שורה של גורמים מעורבים, זה אין ספור בקשות לחקירה של דברים שאנחנו יודעים על זיהומים בכל התהליך הזה, ששום דבר לא נבדק. לא אגב, יודע, אנחנו, זה גם אשכנזי, אגב. אבל זה סיפור אחר, נכון. אנחנו רואים... עד כמה הציבור הימני עלוב, וכל החבורה הזאת עלובה, זה שרק עכשיו ראיתי שאדון אלוביץ' העז להגיש תלונה או בקשה על ההדלפות שהיו נגדו. אדוני, עשו לך את זה על הראש כל כך הרבה שנים. נכון. עכשיו, מה את מבינה פה? כן. את מבינה את הפחד של האנשים. זאת אומרת, עד שהוא לא הגיע, עד שלא הביאו אותו... לגמר, והוא מבין שעכשיו זה לכלא, הוא לא העז אפילו להגיש תלונה על הדבר הזה. את מבינה כמה הציבור פה באופסייד, ונתייחס כן. לשלומו קרי במילה. כן. שמה שלומו קרי עשה? הטרלה של, סליחה, דרג ג' לא, זה הדיון בין הכנסת לממשלה. אין בעיה, אבל אני חושב שצריך להיות משהו, הקריאה צריכה להיות הרבה יותר אופרטיבית, הרבה יותר חריפה. אנחנו מדברים פה על מנדלבליט שהוא, אנחנו, אם זה היה מישהו אחר, אז זה כבר היה, השיח בתקשורת היה במושגים של כתב אישום. כן. ואנחנו לא נמצאים שם אפילו בשיח הימני, וזאת בעיה גדולה מאוד. טוב, אנחנו נמשיך לעסוק את זה. אני רוצה שנראה עוד דברים שאומר חבר הכנסת שטרן לניסנקורן במליאה. בדיוק על העימות הזה, בין כחול לבן ליש עתיד, בוא נראה. אדוני השר, היועץ המשפטי לממשלה, במונחים שלי, הוא לוחם מספר אחד במלחמה על שלטון החוק ועל הדמוקרטיה ועל העתיד של כולנו כאן. באנלוגיה בעולם שאנמנו בא, הוא לא פחות מסכן את עצמו כמו טייס בחיל האוויר שטס לסוריה או לאן שטסים, או לוחם בגולני. עכשיו, אתה יכול לעמוד, חבר הכנסת קרי הוא שותף שלך, כמו כל האחרים שם, אלה שלוחמים במערכת שסימנו אותה כאויב. עכשיו, אתה יכול להמשיך ולהגיד, תשמעו, אני מקווה, הם שותפים שלך. אתמול, שלשום בלילה, בגלל שאיזה שרת לשוויון חברתי, השרה מירב כהן, אמרה משהו באיזה רעיון על ראש הממשלה, ביטלו הסכם קואליציוני שלכם על העברת הרשות של נפגעי השואה. מה שאני שואל, מתי תלמדו מה זה להילחם? זאת אומרת, אם מוצאים איזה הודעה, פחות הודעה, קרי הוא שותף שלך, של ראש הממשלה ושל ראש הממשלה החליפי. איך אתם יכולים ככה לעמוד, רק לעמוד ככה,
שנייה אחת, שנייה. אל תפריע לי, לא הפרעתי לך, קשה לי לשמוע אותך. ההגנה שמערכת החוק צריכה, שבית המשפט העליון צריך, שהיועץ המשפטי לממשלה צריך, זה לא רק כל פעם לשחרר איזו אמירה כשאתה עומד פה. אני יודע את הכוונות שלך, אני לא כופר ברצונות ובערכים שלך כהוא זה. אני מתחנן לפניך, תבינו, אנחנו בסכנה. לא משנה אם מערכת המשפט עושה טעות פה או טעות שמה. האמירות האלה של השותפים למערכת השלטון על היועץ המשפטי לממשלה מסכנות את כולנו, מה תעשה עם זה? טוב, אלה הדברים של חבר הכנסת אלעזר שטרן. לא מגנים על בית המשפט, זה ממש מסוכן, סכנה הוא אומר. אני לא מבין, מנדלבליט, אלשיך, זה לא היה מינויים של ביבי? היו, מינויים גרועים יצאו לו. יצאו לו מינויים, זאת אומרת, הוא מינה אותם. איך אפשר לחזור לטיעון הזה כל הזמן? למה יצא לו מינוי גרוע, נאמר? על זה מדברים. כי זה לא רלוונטי, כי אם אתה מוצא בן אדם שיש חשד לשחיתות, גם אם נתניהו מינה... את צודקת, אבל הוא שואל. אכפת לי שנתניהו מינה, לא על הבריאות. אבל הם צריכים לשאול, זה בסדר, יצא לו גרוע. התלונות של ביבי... באמת, זה עדיין, זה נגד התקשורת, כל שבוע אנחנו מדברים, זה נגד התקשורת, זה נגד מערכת אכיפת החוק. כן. זה כבר לא נגד המשטרה, כי גמרנו, אין משטרה, אין מפכ"ל כבר שנה וחצי. ואנחנו רואים איזה אלימות ותאונות דרכים וכל מה שקורה בזה. כן, אין מפכ"ל. אני לא רואה, יש משטרה. יש משטרה, היא חוקרת את העוזרות בית של ראש הממשלה. נכון. אבל אתה מבין, שיטפלו בדברים, האמיתיים, שלא יחרטטו אותנו. אבל בסוף מה שקורה באמת זה שראש הממשלה יוצא כל הזמן בתקשורת נגד אנשים שלא מצליחים לחפות עליו. נגד היועמ"שים הקודמים הוא לא יוצא, כי הם הצליחו איכשהו לסחוב את הזמן, ושום דבר לא התפוצץ במשמרת שלהם. במשמרת הזאת הדברים מתפוצצים, אלשיך בבית, מנדלבליט הוא אויב העם, ורביב דרוקר לא בכלא, אבל... ברוך השם, הוא עדין ראש הממשלה ביחס למה שחושב הציבור שלו על מה שמתנהל, הוא עדין. עכשיו, או שאתם, לא משנה, אתם, אני מדבר רגע שנייה אחת בזה, או שאתם מפספסים משהו בשיח הימני, כי אתם עדיין באים, אתה מתלונן על משהו שכאילו הציבור שלו אומר, למה הוא לא עושה פי 100? אז יש פה איזשהו פספוס, יש פה פער שאתם לא קוראים אותו. כי אם אתם מתלוננים על הקטנות האלה, על נתניהו, אז תדעו שהציבור שלו... זה לא קטנות, זה לא קטנות, זה סדר היום. לא, אבל על מנדלבליט הציבור שלו... זה סדר פעם, עוד היה איראן, זה סדר היום. אבל על מנדלבליט הציבור שלו מנדלבליט. רצה שהוא יצא נגדו כבר לפני שנה ולפני שנתיים, ונגד המשטרה הציבור שלו רצה שהוא יצא כבר מזמן, כי הוא ראה מה קורה שם, ונגד עוד גופים, ונתניהו באיזושהי ממלכתיות עזויה, שכל הזמן... מתאפק עוד פעם ועוד פעם. אתה יודע, גם בזמן החקירות שהיו נגדו, ובזה אני סוגר, אמסלם ולוין רצו להוביל חקיקה בכנסת נגד המשטרה. מה זה נגד? זה לטובת הציבור, והוא בלם. רגע, נגד המשטרה ולטובת הציבור? כן, נגד הסמכויות. לא, רגע, נגד המשטרה שלך, בעד הציבור של הצד השני, תלוי איך אתה זה. והוא בלם, אז כאילו, זה אובר ממלכתיות. באמת, עוד אין שתי משטרות, משטרת ימין ומשטרת שמאל. אני לא צריכה להוסיף הרבה לארי, כי הדברים ברורים, אבל אתה יודע, באמת, נתניהו, אם זה באמת, הוא היה צריך להיות... אם עכשיו הוא על 50 קמ"ש, הוא היה צריך להיות על 200 קמ"ש, עם מה שאנחנו נחשפים. כי באמת, הדברים שנחשפו, אגב, על דברים של מנדלבליט, אמר השר ביטון השבוע, אני חושבת בגלי צהל, רכילות ושמועות על הדברים שחשפה יאללה חסון, וניסנקורן אמר יותר מפעם אחת פייק ניוז. ככה לא מתייחסים לחשיפות. אתם יכולים לתקוף עניינית, אבל רכילות ושמועות שיש מסמכים ויש דברים, נראה קצת עגום. אז אני לא בא להצדיק יחסויות לא רציניות. אבל ברור. באמת, זה שסדר היום שלנו מורכב מאויבי העם, שהם היו אהובי נתניהו רק לפני לא המון שנים. לא יודעת אם היו אהובי נתניהו. טוב, חייבים לצאת להפסקת פרסומות, נמשיך בדיון הזה לאחר מכן. פרסומות קצרות ואנחנו מיד חוזרים. הנושא הבא, עימות היום במליאה בין חברת הכנסת איילת שקד לבין סגן השר מיכאל ביטון בעניין העברת משכורות למחבלים. בואו נראה את הדברים. השר ביטון, את המחלקה של פול לנדס, אני הקמתי מתקנים של משרד המשפטים ביחד עם השר ליברמן, עם מתקנים במשרד הביטחון, בגלל שפול לנדס היה היחידי בכל המערכת הזו שהאמין שאפשר לתפוס את הכספים האלה. עכשיו, עד היום הכספים, המשכורות שעוברות למחבלים בכלא, בהם לא עשו כלום. אתה נתת לי תשובה על כספי טרור,
אבל לא על העברת המשכורות. הדבר האפקטיבי, הדבר היחידי שהתגלה כאפקטיבי, זה היה הצו הזה ששר הביטחון הקפיא. ולמה הוא הקפיא? כי בגלל שהוא היה אפקטיבי, היה לחץ מהרשות גם על הבנקים וגם על משרד הביטחון להקפיא את הצו. אני רוצה... אתה לא ענית לי, שנייה. אני אומרת בבקשה. לך שאת המחלקה של פול אנחנו הקמנו, ופול היה עמד גם מאחורי הצו הזה, ו... אתה לא ענית לי, אתה ענית לי את הספטר אור בכלל, אתה לא ענית לי אנחנו... איך אתם מתכוונים לעצור את התשלומים למחבלים בבתי הכלא. לא לעצור בכלל את הספטר אור ולא לערבים ישראלים. חברת הכנסת שקט, אני הבנתי את השאלה, אבל תני לי להשיב לך. כשאומרים משפט הרבה פעמים... חוק הטרור שאנחנו עברנו בכנסת הקודמת נותן להם את הסמכות להוציא צו. סיים עוד רגע. בבקשה, שר ביטון ישיב, בבקשה. חברת הכנסת שקד, צו אלוף פיקוד מרכז בתוקף, ושום סעיף בו לא בוטל, והם כולם בתוקף. וגם פול לנדס, שאת משבחת, שבאמת עושה עבודה נפלאה, כולל השבק, כולל צהל, וכל היחידות הרלוונטיות, ביקשו מאיתנו לבחון את הדרכים ליישום נכון של הצו הזה, ואנחנו... טוב, כמובן, מיכאל ביטון שר במשרד הביטחון, לא סגן שר. איתנו נועם אמיר, כתב צבאי מקור ראשון, שלום. היי הרע, שלום לך. תשמע, נועם, ראיתי את הדיון הזה היום. השר אומר, זה לפני ליברמן, או שאמר ליברמן, חברת כנסת שקד אומרת, זה בנט. תעשה לנו סדר בעניין הזה של העברת משכורות למחבלים. מי חתום, מי לא חתום, מה קורה היום? טוב, תראי, בגדול החוק הזה הוא חוק קיים. זה לא שמישהו ביטל אותו, אבל כמו שאת יודעת, דברים שמתנהלים מעבר לשטח מדינת ישראל, הם נמצאים בעצם בריבונות של צה"ל. כלומר, באמת, אלוף צריך לחתום על צו שמקזז את הכספים הללו, וממשלת ישראל העבירה הוראה לא להעביר את הכספים הללו, רק שקרה משהו בדרך... שבסופו של דבר החליטו בממשלת ישראל לא להחליט. זה לא משנה איזה שר או סגן שר חותם על הצו הזה. מה שמשנה זה מה הייתה החלטת מדינת ישראל. כן. עכשיו, תודק השר במשרד הביטחון, שאומר שבאמת הסיפור הזה הגיע לפתחה של מערכת הביטחון. צה"ל, שבק, מלל, בעצם ביקשו מהדרג המדיני לבחון את העניין הזה פעם נוספת, מאחר והרשות הפלסטינית נכנסה לאיזשהו בור קשה, בעיקר בגלל פרשת מגפת הקורונה, וגם... חורים גדולים שהם יצרו לעצמם בזה שהם, אני מזכיר לך, כשהחוק הזה חוקק, החרימו את קבלת כל הכספים, כל התקציבים ממדינת ישראל. בעצם נוצר שם פער תקציבי מאוד גדול. אז מה, אנחנו מפוצים על הפער התקציבי בעזרת משכורות למחבלים? לא, אנחנו לא עושים את זה. הכסף הזה הוא לא כסף שעובר לחשבונות בנק של מחבלים, הוא עובר לרשות הפלסטינית, והרשות הפלסטינית מעבירה אותם למחבלים. אבל הרשות הפלסטינית לא הפסיקה להעביר את הכסף הזה למחבלים. זה אנחנו שקיזזנו אותה מהרשות הפלסטינית. בעצם היא קיזזה אותה באופן רוחבי משאר התקציבים שלה. לישראל אין יכולת לשלוט על הכסף שעובר למחבלים. היא יודעת להעריך כמה כסף מדובר, ואת הכסף הזה יכולה לבוא להגיד לרשות הפלסטינית, את הסכום הזה, את הפרק הזה, בעוגת התקציב שמגיעה לכם, לא תקבלו מאיתנו. יש לנו את הסמכות זה עוזר לא להעביר לכם את הכסף הזה. סליחה? ההפעלת לחץ הזאת עזרה עד היום? בוודאי, ההפעלת לחץ הזאת היא עזרה מצד אחד כי היא באמת יצרה מצוקה ברשות הפלסטינית, אבל מצד שני מערכת הביטחון מתנגדת לה, מהסיבה מאוד פשוטה, כי מעבר ליצירת הלחץ היא גם מתחילה לבעבע בשטח, ורואים את המהלך הזה כמהלך מתורגם למשהו שיכול להביא לצורך העניין לטרור, לפיגועים, להסלמה בשטח. אני אתן לך דוגמה הכי פשוטה, כן. הכי למשל לסיפור המגנומטרים בהר הבית. מערכת הביטחון המליצה לבטל את הסיפור של המגנומטרים. הדרג המדיני לא היה לו ברירה, הוא קיבל את האישור. ולכן, מי שבעצם אחראי על זה שלא מקוזזים הכספים הללו, זאת ממשלת ישראל בכללותה. זה לא שר כזה או אחר, זה לא מדיניות של בנט מול מדיניות של גנץ, או מדיניות של ליברמן, או מדיניות של נתניהו. האמת שההחלטה הזאת התקבלה בכלל כשנתניהו היה שר הביטחון. אבל תסכים איתי שזה מה שמרגיז, שמערכת הביטחון קובעת לשר. אתה יודע, מה נכון ומה לא נכון ומה צריך לעשות. זה בדיוק... אז זהו, מערכת הביטחון פה צריך להגיד היא לא קובעת, היא ממליצה. היא מביאה את הערכת המצב שלה, השר קובע. נכון. הממשלה, הקבינט בסופו של דבר קבע, בהסמכה של שר הביטחון וראש הממשלה, בנימין נתניהו ונפתלי בנט, הם
אימצו את המלצת מערכת הביטחון והפסיקו לקזז את הכסף הזה מהכספים שאמורים לעבור לרשות הפלסטינית. טוב. נועם אמיר, כתב צבאי, מקור ראשון, הדברים ברורים, תודה. תודה לך. אנחנו עוברים עכשיו למליאה, חוק המשלוחים החיים דנים בו במליאה, והשר חקלאות מגיב כרגע לדברים. בהמשך גם נעסוק בעניין הזה, אבל בואו נראה את הדברים קודם כל. צמצום סבלם, כמו גם את העלאת המודעות להרגלי תזונה בריאים, ביניהם הקטנת צריכת הבשר. אציין כאן את החשיבות הכלכלית, האקלימית והאתית של המחקר ושל ייצור דמוי בשר שלא מן החי. אני חושב שזה יהיה חלק מקונספט או מצרור ההתקדמות או ההצעות שאנחנו נביא לעצמנו. בין השאר כדי להגן על רווחתם או לשפר את רווחתם של בעלי החיים. החברה הישראלית מגוונת בהשקפותיה. ובבואנו לקיים דיון בנושא טעון זה, אנחנו נדרשים לכבוד הדדי ולדיון רציני בכלל ההיבטים בסוגיה. אסקור מספר היבטים שבהם עלינו לדון. ראשית, יש לציין שחקלאי ישראל מייצרים רק כ-17% מהביקוש לבשר בקר, על כן, היקפי היבוא של הבשר לישראל, אם זה כפור, טרי, מצונן, והובלת המקנה לישראל, משלימים את הביקוש. הביקוש, אגב, גדל בשנים האחרונות בכ-25%. צריכת הבשר מייבוא המקנה מהווה כ-27% מצריכת הבשר הכללית בישראל. אני אגע כרגע בנושא הצרכנים ויוקר המחיה. במסגרת החלטת ממשלה ממאי 2014, ששמה למטרה להוזיל את יוקר המחיה, הוחלט בין היתר להפחית את העלות של בשר טרי, אני חושב שחברת הכנסת מאי גולן הזכירה את העניין, להפחית את העלות של בשר טרי באמצעות מתן פטור ממכס, זו הייתה החשיבה, זה ליבוא עגלים, ולהגדיל את המכסות, את ההיקף של היבוא של בשר מצונן. על פי הנתונים שבידי, כפי שאמרתי, הצריכה של בשר בקר עלתה ב-25% בשנים האחרונות. זה כמובן מקשה על הפתרון, אבל לא צריך להתייאש. יש לציין שבשר טרי הוא מוצר ייחודי, אשר בשלב זה הבשר הקפוא אינו מהווה עבורו תחליף עבור הישראלי הממוצע, וצריך לומר הישראלי והפלסטיני שעובר בנמלים שלנו. יש לנו אם כן אתגר משמעותי במאמצינו, המוצדקים לצמצום, להגדלת רווחתם של בעלי החיים, ומכאן ככל הנראה לצמצום, או גם לצמצום בהובלתם. נכון לעת הזו, הפסקת יבוא בעלי חיים משמעה פגיעה דרמטית בצרכנים המבקשים לצרוך בשר טרי. הערכה היא שמרביתם לא יוכלו לצורכו ומיותם ישלמו מחיר גבוה יותר על רקע הקטנת ההיצע של בשר טרי והביקוש לו. אני מתקן, זה לא נכון שמרביתם לא יוכלו לצרוך, אבל היכולת להנגיש את הבשר הטרי תקטן. טוב, יש פה דיון שלם על העניין הזה של צער בעלי חיים, כי באמת המסעיות עם בעלי החיים זה מזעזע. מצד שני אומר השר שוסטר, יש ביקוש של הישראלים לבשר טרי. אמרתי, תהיה איתנו תכף טל גלבוע ותתייחס גם לעניין הזה. אתם רוצים להגיד משהו בנושא? או... קודם כל, זה לא רק נסיעות, זאת אומרת, זה מסעות באוניות של שבועות רבים. מזעזע. אנחנו רואים, היה תחקיר באוסטרליה, ראיתי לקראת השידור את התמונות, זה דברים מזעזעים. נורא. בסופו של דבר, אפילו שזה יותר זול ולכן, בגלל כל המכסות, מביאים את הבשר חי לכאורה, הם מקבלים שם מחלות, הם לא נושמים, הם גומרים את החיים באונייה. זה בדיוק העניין. וזה אפילו יותר מסוכן, כי בסוף כשאנחנו צורכים את הבשר, הוא הרבה פעמים מלא בחיידקים, והעגלים מאוד חולים. הרגת את האריק. לא, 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 תראי. אם כל הטענות שהוא אליי הן נכונות, וצריך לטפל בהן, אני רק חושב שבגלל הטענות האלה לא צריך להפסיק יבוא בעלי חיים לישראל. זאת אומרת, יש בעיות, לא צריך לעצור את כל העניין. תראי, בסוף אני חושב שאנחנו רואים פה משהו שהוא הופך להיות משהו כמו מאבק דתי, כי יש קבוצה שרוצה להגביל אחרים מלייבא בעלי חיים. וזה בלי קשר יפתח פלונטר, כי היום אסור לייבא בשר לא כשר, מחר אסור לייבא בעלי חיים. זה אומר שיש פה ציבורים שלמים בישראל שיצטרכו לצרוך בשר כשר מחול. זה עניין של לא שלא לייבא בשר, זה לא לייבא משלוחים חיים, לא לייבא משלוחים חיים. נכון, לא. כאילו בשר כפור. החוק היום אוסר על יבוא בשר לא כשר, בלי קשר. כן.
עכשיו שיאסרו גם יבוא בעלי חיים, אנחנו יודעים ש... זה לא יבוא בעלי חיים, זה חי, זאת אומרת... נכון, בעלי חיים חיים, לא יאסרו את האהבה שלהם. זה אומר שאין לאדם ערבי, אם אין לו פה מספיק בקר לשחוט, הוא יכול לייבא מחול, רק כאשר. בדץ בית יוסף. יש פה המון סוגיות, באמת אל תדבר על זה בהמשך. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. הצעת חוק חדשה מבקשת לבצל את תפקיד התובע הכללי, תפקיד היועץ המשפטי לממשלה. נמצאת איתנו יוזמת החוק, חברת הכנסת שרן השכל, הליכוד. שלום, ערב טוב. מה נשמע? ברוכה הבאה לתוכנית, פעם ראשונה שאת אצלי. תודה רבה, תענוג להתארח פה. תודה. טוב, ההצעה סופר חשובה, עלתה בעבר, זה לא פעם ראשונה. נכון. בעצם, בואי תסביר לנו את המהות, את התכלס. תראי, יש בעיה של ערבוב סמכויות נוראי במשרד המשפטים. כל מדינה דמוקרטית, כל מדינה מערבית נורמלית, יש את התפקיד החשוב של התובע הכללי, שבידיו הסמכויות בעצם של העמדה לדין וכו', ויש את התפקיד של היועץ המשפטי לממשלה, שמייעץ בעצם לראש הממשלה ולמשרדים. שתי העבודות האלה הן עבודות כל כך עמוסות, שדורשות כל כך הרבה תשומת לב, דורשות כל כך הרבה ירידה לפרטים, פגישות. זה פשוט לא נתפס שאדם אחד מסוגל בכלל למלא את שני התפקידים האלו. ולכן, על מנת ליצור קודם כל באמת איזושהי משילות טובה יותר, והפרדת רשויות, זאת אומרת, מובנית, ברורה בעצם בין שניהם. בוא נשאל ככה, זה לא עניין שאין לו זמן לעסוק, זה גם, אבל זה גם הניגוד עניינים המובנה. כלומר, הסתירה הפנימית שנמצאת בין שני התפקידים, הוא לא... בוודאי, שאם אתה מייעץ לממשלה משהו אחד ואתה לא מוכן, איך אתה נוהג כלפי הפרקליטות, והאם אתה תגן על אותו החוק? זאת אומרת, תשימי לב, אופיר אקוניס, הדוגמה הכי פשוטה, לא הסכים למנות בעצם מישהי לתפקיד בגלל עמדותיה הפוליטיות וזכותו המלאה, לא הייתה בעיה, היא קרה בעצם להשתמטות. עכשיו, מצד אחד יהיה יועץ משפטי שיגיד, לא, אתה לא יכול בעצם, הוא ייעץ לו כשר הממשלה על זה שהוא לא יכול לעשות את זה. מצד שני, ברגע שזה מגיע להעמדה לדין, הפרקליטות תופסת את מקומו של היועץ המשפטי לממשלה ולא מייצגת את השר עצמו ואת עמדתו. ואופיר אקוניס נאלץ פשוט בעצמו, בגופו, ללא איזשהו רקע של עורך דין או משהו, לייצג את עצמו בבית המשפט העליון, משום שלא הייתה לו שום הגנה. עכשיו, זה לא הגיוני. הפרקליטות, ברגע שיש שר שדורש משהו, כמובן בתוך מסגרת חוקית, היא צריכה לבוא ולהגן עליו, היא לא יכולה לעמוד מנגד. מצד שני, היועץ המשפטי יכול לא להמליץ, יכול לתת את העצות, הכל, אבל הוא לא יכול להכווין בעצם אחרי... כן. זה בלגן עכשיו, אחד גדול. עכשיו, אני שומע את ההתבטאויות של שר המשפטים, הוא מגן הדמוקרטיה, הוא שומר על ניסנקורן, איך הוא מתייחס לדבר הזה, אם את יודעת? אני בטוחה שזה לא יהיה פשוט להעביר חקיקה כזו. אין לי ספק. אני גם הבאתי את מורת רוחי על מינויים שונים שנכנסו לתוך תפקידים שבהם אנחנו הבטחנו לבוחרים שלנו מתווה מסוים, דברים מסוימים, ואנחנו פשוט חסומים ולא מסוגלים לקיים את הבטחות הבחירות שלנו. אני בטוחה שזה לא יהיה פשוט. אבל צופה ימני שצופה בך עכשיו? לטווח הארוך. זה עוגמת נפש גדולה להגיד דבר כזה. מה זאת אומרת? להגיד שאתם חסומים ולא מצליחים להעביר. אני לא אמרתי ש... תראי, אני אומרת מבחינת התפקידים שכחול לבן קיבלו. כן. אני לא מרוצה מזה, ואני אמרתי את זה. אמרתי שזכות הקיום היא בעצם הריבונות שאמורה להגיע בעוד כמה שבועות, שזה מהלך היסטורי שבזכותו אנחנו בעצם יכולים לקיים את הקואליציה הדו-ראשית המאוד מאוד מוזרה. אני נמצאת בקואליציה עם אנשים שמנוגדים לחלוטין לתפיסת עולמי. זה קשה. זה בלתי אפשרי, ואילולא זה, אז לא הייתה לזה הצדקה. מה עמדתך באמת לגבי הריבונות? בנוגע לריבונות, קודם כל הייתה לנו שיחה מאוד מעניינת עם ראש הממשלה ביום שני בישיבת הסיעה, שהוא העביר המון פרטים. אנחנו צריכים לחכות שיגיע המתווה הברור להבין איזה צעדים אנחנו עושים. זה מהלך היסטורי, במידה ובאמת הכל מתקבל כפי שהוא סביר לנו בישיבת הסיעה. שאנחנו למעשה מכילים ריבונות על 50% משטחי C, בתמורה לכך שאנחנו נענים לבקשתו של הנשיא טראמפ, ידידנו, לשבת מסביב לשולחן ולנהל מסע ומתן, בלי שום הבטחה לדבר כזה או אחר,
זה משהו תקדימי, היסטורי. אז מה ההתנגדות הזאת של ימינה ושל חלק מראשי מועצות ביש? זה פייק ניוז, זה ניסיון להטריל את הקואליציה. כי אי אפשר להגיד שהם לא דואגים לארץ ישראל, נכון? אי אפשר להגיד ש... אני אומר ככה, ראשי ההתיישבות צודקים בגישתם. אני מבינה אותם מכל הלב. פעם אחר פעם הגיעו פוליטיקאים מכל מיני זנים ומכל מיני סוגים והבטיחו להם הבטחות והכזבו אותם מחזבות קשות. כן. בטח ובטח על מה שקרה עם, עם הגירוש. ולכן התחושות שלהם הן מוצדקות. טוב שהם עומדים על המשמר, טוב שהם דואגים שאנחנו, הח"כים האידיאולוגיים, מודעים להכל, מביאים את כל האינפורמציה אלינו כדי שנוכל לדחוף, לשאול את השאלות הנכונות. אבל אני מאמינה שברגע שייצא המתווה, אנחנו כולנו נסכים שזה דבר מבורך למדינת ישראל, ונצא ביחד למהלך ההיסטורי הזה. אני שומעת שנתניהו הולך להקים מדינה פלסטינית, אני לא יודעת, אני גם מופתעת. אז גם את זה, גם את זה, כמובן, כשהעירו את ליבנו, גם שאלנו את ראש הממשלה, והוא אמר בצורה מאוד מאוד ברורה. אנחנו לא מייצרים ריבונות תמורת הכרזה על מדינה פלסטינית בשום פנים ואופן. שטחי C, B ו-A יישארו כפי שהם על פי הסטטוס קוו. וזה הרגיע אותנו. אנחנו צריכים לראות שהכל יוצא כמובן בכתב, ועל פי החלטות הממשלה, ולראות שזה באמת מתנהל ככה. אבל במידה וזה הכל מתנהל בצורה הזאת, אני בטוחה שנצליח בסוף לשתף פעולה. לדעתי, ענה, מה? מה פתאום? אתה מפקפק. רגע. אתה מפקפק בעניין הזה? כי השמאל אומר שהחלת הריבונות פוגעת בהקמת המדינה הפלסטינית. לא, יש שם איזה נטע של מדינה פלסטינית. אני... גיל נגד התוכנית, זאת אומרת, גיל אומר שהתוכנית יש בה המון חורים, שזה הדיון המעניין שלנו בשבוע שעבר. יש בה המון חורים, יש בה צבא... מהצד השמאלי או מהצד הימני? מהצד השמאלי, צבא שאנחנו נצטרך להכניס איזה 5 אוגדות, כמה מאות אלפי חיילים שינהלו את זה, כי הרשות כמובן תקרוס. והמובלעות, גם הישראליות וגם הפלסטיניות, שזה הולך להיות שם אסון, והכל זה חיילים שלנו שיהיו שם בשטח, לא מלמעלה, בשטח, והם אלה שישלמו את המחיר. אני לא מדבר עוד על המחיר הכלכלי. שמעתי המון על תרחישי האימים האלו. לא, זה לא תרחישי. את אותם הדברים שמענו בנוגע להכרזת טראמפ על ירושלים כבירת ישראל ועל עברת השגרירות. לא, זה הכרזה, זה משהו אחר. אבל בכל המקומות האלה נראו לנו תרחישי אימים. ממש ככה. אבל זה הכרזה. המציאות בשטח תהיה הפוכה לחלוטין. זה ייצור יותר ביטחון למדינת ישראל. איך? אופק כלכלי להתיישבות סוף כל סוף. אנחנו מפרים את הסכמי השלום עם מצרים ועם ירדן. אז תקשיב, כל תרחישי האימים האלו כבר אמרו לנו, כבר ניבאו אותם. זה לא קורה וזה לא נכון. ריבונות אך ורק תביא יציבות, כלכלה יותר טובה וביטחון הרבה יותר טובה. כלכלה יותר טובה, זה הולך לעלות לנו 52 מיליארד שקל בשנה. ממשלת חירום. תרשה לי לא לקחת את הנתון הזה ברצינות. אז שאלה אחת מימין על תרחישים מפחידים שמתפתחים. הצעת הצעת חוק שנראית מרשימה, אבל לציבור בבית זה קצת מרגיש כמו שטיפלת באיזה, אתה יודע, שוטר שנתן דוח למישהו על איזה עבירת תנועה, כאשר ממול מתבצע שוד. ומה שקורה בימים האלה... אתה מדבר על חגיגת היועמ"ש, כן, הפיצול לתפקיד? כן, והציבור כרגע בבית, ובכלל בימין, מרגיש שקורה פה משהו הרבה יותר גדול מהטיפול רגע שנייה אחת עכשיו בחקיקה הקטנה הזאת. אתה צודק ב-100%. התהליכים בעצם אל מול מערכת המשפט הישראלית, תהליכים שגם היו צריכים לקרות לפני 30 שנה. הפרדה מאוד מאוד ברורה, קווים מאוד מאוד ברורים וגבולות מסוכמים, והמצב הוא לא בריא והוא לא טוב. אגב, בגלל זה, בגלל זה גם אמון הציבור ירד בצורה דרמטית במערכת המשפט, גם אגב בנבחרי ציבור, בעיתונות וכו'. והפתרון שלך הוא לא קצת פלסטר לעומת הניתוח הכירורגי שצריך שם? אני אומר לך ככה, ברור שצריך מישהו רציני בתוך משרד המשפטים שמסוגל לחולל שמה מהפכה של ממש בתחום המשפטי. אז את מצפה מהפקידות. לא, ממש לא. אנחנו מצפים ממך. קודם כל, זה רפורמה ששר אמור להעביר. אני, כמחוקקת, יכולה להביא תיקונים. אמנם זה לא מהפכה ורפורמות ברמה של שר, אבל אלו כן תיקונים שאמורים להתחיל לבנות איזונים. אגב, גם פסקת ההתגברות. או קודם כל גם להצמיע על הבעיה. היא משהו שמייצר בעצם את האיזונים האלה. אתה לא יכול לצפות שהכנסת תבצע את תפקידה של הממשלה. עכשיו, אנחנו נמצאים בתוך קואליציה, וכמו שאמרתי לפני כן, שאני לא מרוצה ממנה. ועל פסקת ההתגברות יש וטו מבחינת כחול לבן. וגם על חקיקות כמו שאני אפילו מציעה, שמבחינתך זה איזשהו פלסטר, אבל מבחינתי זה
זה מתחיל לייצר את האיזון שנדרש כל כך הרבה שנים כדי להחזיר את אמון הציבור. איפה זה עומד רק? זה לא עולה בוועדת שרים, להבנתי. זה כרגע קיבל פי ביום שני, הונח על שולחן הכנסת, אני ממתינה להערות הציבור, זה בדרך כלל לוקח 45 יום, ובפעם הבאה שתהיה לי, יהיה תורי בוועדת שרים לענייני חקיקה, זאת תהיה חקיקה שאני אעלה. אני אנסה להגיע לפשרות ולראות שנצליח להעביר את זה. יושב ראש ועדת שרים, זה שר המשפטים. ברור, ואמרתי מראש, זה הולך להיות משהו מאוד לא פשוט ומורכב, אבל כבר עשיתי דברים שהיו מאוד לא פשוטים ומורכבים לפני כן, והצלחנו להגיע לסיום. טוב, מילה לחוק לאי הפלטה. אז יהיה יועץ ויועץ חליפי. יהיה תובע כללי ויהיה יועץ משפטי. יש, תשמע, אני לא מבינה למה השמאל מתנגד לדבר הזה. לצערי, גיל, ניגוד עניינים מובנה. זה יישאר פשוט שי ניצן ומנדלבליט אחר, רק פשוט כאילו, מנדלבליט לא יהיה אחראי על שי ניצן. אגב, אנחנו מדברים על שר המשפטים שמינה את היועץ המשפטי לממן פרקליט מדינה. אז למה השינוי אם זה אותו דבר? טוב, חברים. גם זה, יש ניגודיות מובנה. אני רוצה מילה להצעת החוק לאי הפללה. זה לא עלה בוועדת שרים ביום ראשון האחרון. עלה בוועדת שרים לענייני חקיקה ביום ראשון. הפקידות ניסתה כרגיל לטרפד את זה. הם כל פעם כבר 4 שנים מנסים לטרפד לי את הצעת החוק. אנשי הפקידות במשרד הבריאות, במשטרה, במשרד הביטחון פנים. תלונות זה. אגב, גם במשרד הרווחה ובעוד משרדים נוספים. עם זאת, השרים יולי אדלשטיין ואמיר אוחנה ואיציק שמולי, שתומכים בהצעת החוק, ביקשו להעביר את זה למרות התנגדות הפקידות. מגיע להם שפו ובאמת חיזוק חיובי, באמת בלי שום ציניות ב-100%. השר אבי ניסנקורן החליט לדחות את זה בשבוע אחד, כדי לתת לדרג הפקידותי זמן היוועצות של שבוע אחד. יום ראשון זה יעלה, יום ראשון על פי כל התחזיות זה אמור לעבור. אני אישית ידאג שזה יעבור ביום. יש תמיכה של כחול לבן? מה קורה? כאילו... כן, יש תמיכה של כחול לבן, אנחנו עובדים בשיתוף פעולה, אני ורם שפע, אנחנו מגיעים להסכמות ולהבנות, החקיקות שלנו בעצם ימוזגו ביחד, אנחנו נעביר את זה במליאה ביום רביעי, ועיקר הדיונים יעשו בוועדה מולנו ומול המשרדים של כחול לבן ושל הליכוד בשיתוף פעולה. שרן אסקל, חברת הכנסת, תודה רבה. אנחנו נמשיך לעקוב אחרי שתי הצעות החוק החשובות האלה, גיל ביילין. תודה שהיית איתנו היום. תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו מיד חוזרים לנושאים נוספים. חזרנו ומצטרפת אלינו דינה דיין. היי. מה נשמע? שלום, חברים. יש לנו היום משהו. זה כיף לנו. הכנו לך ליינאפ, חבל על הזמן. וואי. טוב, אנחנו לנושא הבא. ביום ראשון הקרוב יצוין יום המודעות לחטיפת ילדי תימן, מזרח ובלקן, יום פטירתו של הרב עוזי משולם. אנחנו אומרים שלום למעיין הארי מעמותת אמרם. ולפני שנתחיל, נראה דברים שאמר חבר הכנסת מלכיאלי במליאת הכנסת. חשוב להבין שרבות מהמשפחות האלה עדיין מחפשות את הילדים ועדיין דורשות מהמדינה תשובות. בשנים האחרונות היו הרבה פניות לבתי המשפט, לכנסת ואפילו לוועדה שפעלה כאן בכנסת, על ידי חברת הכנסת לשעבר נורית קורן, גם לראש הממשלה ולנשיא, ועדיין אין תשובות ראויות. אני מבקש לחזק את המשפחות, את ההורים שעדיין בחיים ומחכים, את המאומצים שמחפשים את הזהות שלהם. זהו פצע שנוגע לכלל חלקי החברה בישראל. פצע חוצה מפלגות, וכולם צריכים להתגייס כדי להביא להכרה רשמית בפרשה הכואבת הזאת. נוכח העובדה שהזמן דוחק וההורים הביולוגיים של הילדים האבודים האלו הולכים ומתמעטים, זוהי חובתנו המוסרית לעשות הכל כדי להביא לסיומה של הפרשה. כן, אני צריכה לתת גילוי נאות שהייתי חלק מעמותת אמרם פעם. חלק חשוב, בהחלט. פעם אחת אתה בעמותה, אתה לא יוצא, גמרנו. נגמר. המאבק, צריך להגיד, בוא נגיד ככה, מאז מותו באמת של הרב משולם מתחה, זה התחיל ככה באמת עם יום ציון, וזה, הוא בעצם היה חלוץ בנושא, ועמותת אמרם לקחה את זה משם בשביל להעלות המודעות. נכון, הוא היה חלוץ בכמה נושאים. קודם כל, הוא היה הראשון שהלך בית בית, משפחה משפחה, ותיעד. באותה תקופה לא היה פייסבוק, לא היה אינסטגרם, הוא הלך עם המצלמות שלו, והיה לו קושי גדול להפיץ את המודעות לפרשה הזאת, אבל הוא עשה את זה. דבר שני, הוא גם היה הראשון שאמר שמדובר בפרשת ילדי תימן, מזרח ובלקן. הוא הזכיר את העיראקים, את הצפון אפריקאים, את הפרסים, וגם את עדות הבלקן, רומנים בעיקר, אבל גם אשכנזים. הוא דיבר על הדברים האלה. הוא, למרות היחס שהוא קיבל מהמדינה אז, ולמרות שהוא ישב בכלא,
כן נפתחה בסופו של דבר ועדה בעקבות המאומה שהוא חולל. אני חושבת שצריך לעשות טיפה רהביליטציה לשם הזה, שהשם הזה הוא זה משולם, שכשאומרים אותו הוא מתקשר תמיד למי שלא מכיר בדיוק. הדברים שהאיש הזה, שבמהות שלו היה לוחם צדק בעצם, ועלה נושאים שהיו טאבו מוחלט בחברה הישראלית, העלה אותם לסדר היום, זה הפך, זאת אומרת, ההיפוך הזה שבן אדם כזה הופך להיות ממש מוקצה וממש קרימינל בתפיסה. אם תעצרי בן אדם ברחוב, סתם, אם הוא יזכור את השם, הוא יזכור אותו ככה, שהכל בעצם הפוך, עולם הפוך לגמרי. כן. והדבר הזה צריך להיאמר, זאת אומרת, זה חלק, אני חושבת, מהסיפור הגדול הזה, של החשיפה הזאת, של ההיסטוריה המושתקת שלנו, חלק מההיסטוריה שאנחנו כל כך רוצים שהיא תצא החוצה, כל כך רוצים גם שהילדים שלנו יבינו אותה, וכי התיקון הגדול פה הוא בעצם ההכרה. וגם בסיפור הזה של עוזי משולם, זה חלק מההכרה הזאת. אז בואו נסלול באמת לנושא. עמותת אמרם מובילה את המאבק, ואנחנו עוד יום ציון. אגב, זה גם משהו שלא היה זה משהו שבא, שוב, מהחברה האזרחית, מהמשפחות, מהעמותה שלנו. וגם זה נקבע ביום 21 ליוני, יום הפטירה הלועזי בעצם של הרב עוזי משולם. אגב, עם כל הלחימה שלו לא הייתה חטיפה במשפחה שלו, צריך גם להגיד את זה. זה לא היה עניין אישי. זה נטו היה לטובת הכלל. הוא ראה ושמע את זה סביבו. נכון. אנחנו כבר השנה השביעית מציינים, כל פעם קצת אחרת, התחלנו בהרבה מודעות קטנים, אני לא יודעת אם את זוכרת, עוד כשאת היית עד במתנסים, ביישובים קטנים. את רוצה, הנה, קוריוז? קוריוז. אני עשיתי בכפר סבא את היום המודעות שעשינו, שעמותת אמרם עשתה את הקטנים. זה עוד נכון. לא היה בכנסת, שנה אחרי זה הגיע לכנסת. עשינו בארבעה מוקדים. ואז עשיתי בכפר סבא וגייסתי באפס שיקון תקציב. שיקון עלייה. נכון, בשיקון עלייה ובאפס תקציב, כי לא היה תקציב. באתי בלי תקציב וביקשתי ממקומות מסוימים, ביקשתי מעיריית כפר סבא. עיריית כפר סבא אמרו לי, יש שיקון עלייה, תקחי את המקום. נרתמו, היה תושב של תושב שיקון עלייה שנתן את ההגברה. ממש ככה, מאפס תקציב, אפס תקציב. ואז ציפינו ל-100-150 איש. לא היה מקום. הגיעו מעל 500. ברור. מעל 500 למתנס או איזה אולם קטן בשיקון עלייה בכפר סבא. טוב, כן, זה היה קוריוז. אז תשמעי, אז מאז התקדמנו קצת, לפחות ברמת המודעות. כן. המרחב הציבורי בישראל היום יכול להכיל את הפרשה הזאת, הוא כבר בשל, הוא שומע כבר את הסיפורים של המומצים, גם של אחיות, של הצוות הרפואי שהיה מעורב, גם נפתחו קצת חלק מהמסמכים בארכיונים. כן. יש קצת מודעות לנושא הזה, ועדיין אנחנו רואים שהנושא הפורמלי, הכרה רשמית במדינת ישראל, לא איפה מגיע. איפה זה נפל? מעיין, איפה זה נפל? אנחנו מתעסקים בזה כל הזמן. זאת אומרת, בטח ביום הציון, אבל גם במהלך השנה. בואי, חופשי, איפה זה נפל? תשמעי, אני חושבת... כי אז אמרנו, ראש הממשלה עשה יותר מאחרים, בוא נגיד. אני זוכרת ששרת המשפטים אפילו כתבה על זה. הנגבי לקח את הטיפול. נורית קורן פתחה ועדה. לצערי, תראי, אי אפשר להגיד, להמיס בביקורת על הוועדה של חברת הכנסת קורן לשעבר, אבל היא הכניסה את זה לאיזושהי שגרה של טיפול. לצערנו, זה רק מסמס את הטיפול. כמו בכל ועדה. זאת אומרת, משפחות שפנו לערכאות, לבתי משפט, קיבלו תשובה, אנחנו לא יכולים לטפל, כי יש ועדה כרגע שבודקת בכנסת, אז תמתינו לסיומה של הוועדה. משפחות שבאו, הביאו את הסבתות המבוגרות עד לירושלים, נכנסו, הסבתא דיברה, סיפרה, ואמרו לה, אוקיי, אז עכשיו נרשם בפרוטוקול ונבדוק את זה. זה בעצם משהו שקורה כבר שנים. והם הוועדה בעצם לא קיימת, כי חברת הכנסת... הם הוועדה גם לא קיימת, אז זה כבר לא משנה הביקורת, כרגע כלום לא קורה. מה שכן, צריך לברך את חברי הכנסת מלכיאלי מש"ס, ועוד חברי כנסת אחרים שהביאו נכונות, בסך הכל ביום ראשון יצוין יום המודעות, והם... אבל אני רוצה רגע להזכיר ריאקציה שבעיניי אולי היא כביכול קטנה, אבל יש לה משמעות, כמו התחקיר, so called, שעשה רביב דרוקר בערוץ 13, שבעצם אני עוד פעם, אני רואה את זה כחלק מההתנגשות הגדולה שיש במדינת ישראל, בעצם התנגשות ממש מסיבית של זהויות, נגיד את זה ככה, ובעיניי זו הייתה סוג של ריאקציה, אני גם דיברתי עם איתי רום על זה, מי שעשה שם את התחקיר, ובאמת... הבעיה הקשה זה לקחת, ומה שהם עשו בעיניי היה זוועה, כי הם גם הגחיכו.
את מי שמטפלים בסיפור. גם הכחיכו, אני לא זוכרת את שמו של הפרופסור שכתב את הספר. נתן שפריש. בדיוק. והכחיכו והוציאו מהקשר, ולא פחות מרוע לב. אני לא יכולה להגדיר את זה אחרת. הכל בשם העיתונות החוקרת, הכל בשם הכביכול, איך נגדיר את זה? עובדות. כן. שבעצם אין פה לא עובדות, לא עיתונות חוקרת, כל מה שיש פה זה עכשיו, כמה סבתות שהן בסוף המאה. עכשיו, אני רוצה דינה להבין. מול רביב דרוקר ואיתי רום, מי עומדת? אימא בת 70, בת 80? בדיוק. בדיוק. באמת, כאילו... זה הסבתות. הפרשה הזו קיבלה את התעודה הציבורית בגלל הדור השלישי. באמת בגלל חברי אמרם ואנשים נוספים שקיבלו... עכשיו, אני הייתי בתיעודים. בסדר, חברי עמותת אמרם עושים עבודת קודש, הולכים למשפחות של החטופים ומתעדים. את רואה, לקחו לאנשים האלה ילד, אז תגידו שלא הייתה חטיפה. איפה הילד? תביאו תשובות. אתם עיתונות חוקרת? תגידו, איפה הילדים? אז במקום... אל תערבבו אותנו עם קשקושים. במקום זה, הם נכנסים בנורית קורן, הם מחפשים להגחיך, הם מחפשים לעשות דה-לגיטימציה אקדמית, so called, נגד מי שכתבו, חקרו בנושא, הם מאמתים אותם עם עובדות כאילו הכי קטנות, והכי, הוא נפל פה, הוא נפל שם, אבל בסוף, באמת, כמו שאת אומרת, יש כאן סבתות, הם דרך אגב, עולם הולך ונעלם, זה הסבתות שלנו, הם חוו את זה על בשרן, אישה שמאבדת ילד, לא תשכח לעולם, לא איתי רום ולא רביב דרוקר, יוכלו להשכיח ממנה, אי פעם את החוויה הזאת. באתר עמותת אמרם, אם אני לא טועה, יש כבר משהו כמו 1,000 עדויות, שיכנסו ויראו, שיסתרו כל 1,000, כל עדות. בדיוק בגלל הסיפור הזה של התקשורת, בעצם עשינו את המפעל הזה של הארכיון עדויות. למעשה, כל משפחה שמרה אצלה בבית את הסיפור שלה, במקרה הטוב אולי עוזי משולם, זכרון לברכה, הספיק לתעד אותה, אבל לא יותר מזה. כן. בעצם קיבלו מרחב לספר את כל הסיפור שלה. הדרישה היום זה באמת הכרה רשמית ממדינת ישראל, עדיין בפרשה, הטענה היא שאין, אין לקיחת אחריות. היום, אם יש לך דוד שנעלם או דודה שאת מחפשת אותה, את יכולה ללכת לחזר אחרי הפתחים, לדפוק אצל בית החולים, ללכת לויצו, ללכת לסוכנות היהודית, לבקש מסמכים, הם לא חייבים. מסמכים נעלמו, דרישות שלא נענו, אמהות שנדחו, כלומר... נכון, אגב, בשלוש שנים האחרונות, היחידה לחופש מידע במשרד המשפטים הוציאו דוחות ברורים על כל הארכיונים שנעלמו, שהם לא מצאו אותם, שהוועדות לא השתמשו, כי הם נשרפו, טבעו, אלוהים יודע. שזה גם חלק מעניין, בדיוק, זה משרד המשפטים, לא עמותה, לא איזה מישהו... איפה התחבירה? משפט לסיום, ארי. לא, כאילו, אבל למה אי אפשר להמשיך את הוועדה מסיום עבודתה? אנחנו כעמותה, או אני כנציגת משפחות, לא רוצה שום טיפול מדומיין עד שלא תהיה הכרה רשמית. עד שראש ממשלת ישראל לא בא ואומר, אנחנו לוקחים אחריות, מעכשיו מטפלים בזה, מעכשיו מרפאים את הפצע, זה נוגע לכל חלקי החברה. היום יש, כלומר, אני זוכרת שבעבר היו הצעות חוק כאלה ואחרות שלא עלו באמת לזה. יש היום חבר כנסת שעובד בעניין הזה? האמת שהתחילו כמה חברי כנסת לגשש איתנו מכל מיני סיעות לגבי יום רשמי בכנסת. אנחנו עדיין במגעים, צריך להבין שהשנה האחרונה היא לא הייתה שנה טובה לעבוד מול הכנסת. כן, דברים נתקעו. תודה רבה, מעיין נהרי, עמותת אמרם. ויום ראשון, יום המודעות. תודה. יום ראשון, יום המודעות. ואנחנו נמשיך לעסוק בנושא, כמובן. תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, חוזרים עם טל גלבוע, מיד איתכם. חזרנו מוקדם יותר היום, עלתה במליאת הכנסת הצעת חוק המבקש למנוע ממי שהגישו נגדו כתבי אישום לכהן כראש ממשלה. חברי הכנסת של כחול לבן שחתומים על הצעת החוק התנגדו לה. הנה דברים שאמר יושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד. שאלתה פה השאלה מספסלי האופוזיציה, מדוע השר המשיב לא היה אבי ניסנקורן, שר המשפטים, כמו שנכתב בסדר היום. אז אני רוצה, למקרה שהסקרנות אוכלת את הבית הזה, התשובה היא מפני שהוא חתום על החוק. זו רשימת החותמים המקורית של החוק הזה. מספר אחד ברשימת החותמים, זה הוגש במרץ השנה לכנסת זו, של החוק שאומר שראש ממשלה לא יכול לכהן עם כתבי אישום. המגיש הראשון נקרא בני גנץ, בני בנימין גנץ, והמגיש השני הוא אבי ניסן קורן, נכון להיום שר המשפטים של מדינת ישראל. הוא פשוט לא רצה לעלות הנה ולהודות בפני האולם הזה, אופוזיציה וקואליציה באחד,
כאחד שהוא מצביע בעד הצעת חוק שהוא מסכים לה ושהוא יודע שהיא נכונה, כמוהו כבני גנץ, אנשים שנשבעו לחבריהם, לבוחריהם, שהם ילחמו כדי שאדם עם כתבי אישום לא יוכל לנהל את מדינת ישראל, ועכשיו ישבו פה כגנבים בלילה. כן, טוב, אלה הדברים, יאיר לפיד. אני אגיד משהו. יאיר לפיד בעיניי הוא פוליטיקאי אינפנטיל. פשוט זו הגדרה שלו בעיניי. ובמסגרת האינפנטיליות הכללית של הבן אדם הזה, הוא גם לא מדבר לעניין. כי במקום לבוא ולהגיד למה אנחנו... אז שמעת את הדברים שלו, שמעתם. הוא בא ונכנס עכשיו בגנץ ובניסנקורן שלא עומדים לצידו. בחיית הבוק, זה הפוליטיקה, הם הרגע חתמו ממשלת אחדות. זה היה חלק מהחתימות על מה אתה מדבר. אין פה מהות. עוד פעם, אין מהות. זה הכל כן ביבי, לא ביבי. ככה זה נראה, ובגלל זה אין לזה שום אחיזה במציאות. זה מתפרק. מינה, אולי בגלל זה השמאל לא מצליח נכון, זה מתפרק. אין מהות. הדבר הזה הוא לא מהותי, הוא ילדותי, הוא רדוד. אין לו משמעות למעשה. תראי, אני אמשיך את מה שהיא אמרה, וכאילו, ואגיד שכאילו יאיר לפיד עושה פוליטיקה, הוא מטריל על משהו שנורא ברור ומתבקש להטריל. אני מסכים שלגבי המהות... בעצם הם נלחמים על הקולות, נכון? כן. נלחמים על הקולות. יאיר לפיד נלחם על ראשות גוש השמאל, זאת אומרת, כאילו, אני לא רואה אופציה למשהו אחר, וזה משהו שכאילו בהחלט ימצב אותו במקום שעד היום הוא לא היה בו. אבל הוא עושה את מה שהוא צריך לעשות, וזה לא מפתיע, כי יאיר לפיד לא שמענו ממנו מהות כמעט אף פעם, הוא משחק עם זה איך שהוא רוצה, או כמו שמישהו אמר... היום זו האמת שלו, ומחר האמת שלו היא משהו אחר, וזה הגיע. אתם יודעים, החוק הנורווגי עבר, התפטרו שרים, נכנסו חברי כנסת. חברות כנסת. נכון, שתי חברות כנסת. לא, היו שם יותר. לא, אני אומרת, שתי חברות כנסת עברו מיש עתיד לכחול לבן, גם תהילה פרידמן וגם קוטלר. נכון. מה אני אגיד לכם? זה משחק הכיסאות, הלא נגמר, כן? ועוד פעם, את רואה שזה באמת... הדבר הזה הוא נוזלי. אני קוראת לה, זה פוליטיקה נוזלית, נכון, ארי? אנחנו רואים פה מהלכים שבאמת אין לי מה להגיד עליהם. אני אגיד שכן, אני שמחה שיצאו גברים ונכנסו נשים. זה הופך את הכנסת קצת מאזן אותה, קצת נראית יותר טוב בעיניי. אבל עדיין, אנחנו נמצאים פה... עמית סגל כתב היום, הישג נדיר ליעלון, בתוך שנה הצליח לאבד... 4 מתוך 6 חברי סיעתו, האוזר, הנדל, יברקן, ועכשיו קוטלר. בדיוק. תראי, בסדר, אני אגיד לך... איזה עתיד פוליטי יש ליעלון. אבל לא היה לו, לא היה לו עתיד פוליטי. אין לו. גם לא היה לו. גם עובר פוליטי עד כל כך שם. נכון. תראי, גם מטומטם שזכה ב$100 מיליון, ובזבז אותם על פני 5 שנים, 5 שנים הוא נהנה. אז יש לו עכשיו זמן ליהנות. בוגי יעלון קיבל 3 מקומות בכנסת או 4, כמה שזה לא היה שם באמת על משהו שהוא לא היה אמור לקבל. זה היה מכלום, הוא היה מתחת לאחוז החסימה, זה לא עבר שום דבר, והוא עדיין קיבל. אז בסדר, לא קרה כלום. ולגבי לפיד, לא זוכר איך שהוא זה עלה, הוא בבז... הבלקאוט שלי, אבל צריך לומר, הוא שחקן מרשים ועושה את זה... כן? צריך. כן. בנירות ובמופע ובשואו, חד משמעי. אני לא חושבת שהשמאל יקנה אותו שוב. אני אומרת לך שאני חושבת ש... קנה את בני גנץ, לא יקנה אותו. טוב, זה גם נכון, אבל אני חושבת שהדמות הזאת עכשיו של לפיד, הלוחם הפוליטי הגדול, אתה יודע, די, זה כבר כל כך לאוס, הוא לא מצליח לעשות את זה, אין לו את זה. דינה, אנחנו דיברנו פה בשעה הקודמת... למה? דווקא יש... אין לו, אין לו. דיברנו פה בשעה הקודמת על ליברמן, שהוא אומר דברים למקור ראשון, איך זה היה, בוא נביא את הציטוט, ש"ס ויהדות התורה הם בכלל לא יהודים, הם מכת הכי קרובה ליהדות. זה לא יאמן. וזה לא תפס בשום מקום, זאת אומרת, זה לא עניין אף אחד. לא עניין. זה כי... וזה דברים מאוד קשים. מאוד. והבן אדם עסוק כבר קרוב לשנה ומהרגע שהוא התהפך, הוא עסוק ברק לעשות דלגיטימציה לציבור החרדי, רק. זה מקור הכוח הפוליטי שלו, שלדעבוני הרב עומד על 7 מנדטים, איך שלא תסתכל על זה, וזה נורא והיום, שיש 7 מנדטים במדינת ישראל שהם חיים על שנאת האחר, או שנאת השכן שלהם. כן. ותקשיבי, זה האופוזיציה הכי, הכי הזויה שאת יכולה לדמיין. זאת אומרת, מי שיושב שם זה בנט ושקד לצד אחמד טיבי ואיימן עודה, כשבאמצע עומדים יאיר לפיד וליברמן, מה אני יכולה להגיד על הדבר הזה? צריך להגיד עוד מילה על הפלונטר שליברמן נמצא בו. בדרך כלל שחקן יודע כל הזמן מה היעדים הבאים שהוא רוצה להתקדם אליהם.
וליברמן נמצא במצב שהוא כאילו התנתק מגוש הימין, שזה הבייס הוא שלו. הוא התנתק גם בכלל להתאר. הוא עשה, נכון, הוא עשה איזושהי חתונה בשמאל, אבל גם לא ברור מה זה, מה מהות הדבר הזה, אם זה סטוץ או פחות מזה. ולכן הוא נמצא במקום שהוא גם אין לו מה למכור, הוא באמת כאילו, הוא זה, אבוד. הסחורה היחידה שלו זה סיפת האחר. הוא לא פה, לא שם. הוא... זו הסחורה היחידה שלו כרגע. אפרופו שנאה והתבטאויות, מילה על חבר הכנסת משס שהתפטר, שהודיע על התפטרותו. טוב, אני, יש לי כמה מילים להגיד עליו. אני לא אוהבת את המחזירים בתשובה האלה, זה ברור. וזה סוג של, מי שמכיר את העולם הזה, זה סוג של אמנון יצחק ושוט, גם הרב ברלנד והרב ארוש עסוקים בזה. והרבה אנשים קונים את הסחורה הזאת לדאבוני, ובעיניי היא לא יהודית. זאת אומרת, השיח הזה על נשים הוא... הוא לא שיח שאני מכירה, לא בחסידות ולא ביהדות אמיתית. לא מדברים ככה, לא מדברים באופנים האלה. לקחת כל מיני פלפולים מהתלמוד על נידות ודברים כאלה, ולהפוך אותם למשהו שהוא רלוונטי למציאות של היום, זה ממש נורא והיום בעיניי. עשה בשכל שהתפטר באילוץ, כן? זאת אומרת, זה שנתנו לו. עשה בשכל אריה דרי, נגיד את זה ככה. כן. שאגב, היהדות של אריה דרי... לפחות כמו שאני מכירה את התפיסה הזאת של ש"ס, היא מאוד מחברת, מאוד מבחינה מסורתית, מבחינת החיבורים שמנסה לייצר. אבל ארי, אנחנו עוד פעם מגיעים למקום שבגלל התבטאות, לוקחים התבטאות, מוצאים את זה מאיזו הרצאה, ובמרכאות שוחטים את הבן אדם, לפחות ציבורית, זה קרה עם רבנים אחרים, ויש עכשיו תביעה נגד גלץ על דברים שהוצאו מהקשרם וכו'. וראינו את עם הפרשה בערוץ 10, עם הרב הכל שהוא מעלי שמה, ש... נכון, איזה, נכון. ממש הפכו לו את הדברים. רבנים. טוב, תראי, אני מאוד מאוכזב ממה שקרה, ואני חושב שהוא היה צריך לקבל צ'אנס נוסף, ומכל הסיבות שבעולם, ואני אתחיל. קודם כל, ברמה הבסיסית, צריך להגיד, דרי פה, מבחינתו אולי מהלך מחושב והכל, אבל נכנע לפוליטיקלי קורקט, למשטרת המחשבות, כמו שאנחנו אוהבים לכנות את הזה. שתיים, אני סתם ראיתי בטוויטר, יהודה שלזינגר הביא את הקורות חיים שלו, הבחור הוא כן, כוכב רשת מרשים. מצליח, הוא היה לוחם בדובדבן, הוא עשה עוד כל מיני דברים. ולכן, מה אני רוצה לומר? תראי, אנחנו יודעים שיש המון אוכלוסיות בישראל שהשיח המקובל שם הוא לא שיח שמקובל כשמגיעים לטלוויזיה, או שיח שמקובל בתל אביב או במקומות אחרים. כן. הווייב, האנרגיות, החיוביות, החיוביות של, של אותו רב כוכב מהעדה האתיופית, היא משהו שאני, ממה שאני מבין וראיתי, היא מרשימה, היא סוחפת והיא מייצרת טוב. ולכן אחד כזה היה אמור לקבל הזדמנות. היה אמור גם ללמוד איך מדברים, נקרא לזה, בישראל הראשונה או במקומות הציבוריים. היה מתערה, היה יוצר תהליך של אינטגרציה. כן. ועל מה? על מילה אחת, הרסנו הכל, מנענו מידה שלמה, או חצי ידה, האתיופים החרדים, כן. שמסתכלים למעלה ורואים שבום, דרכו להם על הראש, וכל הדבר הזה בגלל פוליטיקלי קורקט, זה הזוי. ארי, 2020, אנחנו מכירים את הציבור שאנחנו באים ממנו. כן. אני חושבת שאם ש"ס היו משכילים, כן. ומביאים אישה, ואולי, רגע תקשיב, במקום זה, ואולי בחור מזרחי, נחמד, מהפריפריה, שהוא דווקא מסורתי, הוא לאו דווקא דוס. אני חושבת שהם היו מצליחים, לסחוף הרבה יותר. כי זה באותה מידה רלוונטי, שאם עכשיו אנחנו נדבר, איזה מגישה להביא במקום יערה זה. חס ושלום. לא, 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 שנייה. זה לא דיון, זה לא נמצא על השולחן בש"ס, אם תבוא אישה. נכון, זה לא דיון. זה לא רלוונטי. ואני חושבת שזו טעות. דינה דווקא את, שבאה מהמקום הזה, יכולה לסלוח לו על משפט אחד, אנחנו לא מדברים על זה, אנחנו מדברים על מישהו שיפה. אני סולחת לו כי אני גם מבינה מאיפה המשפט מגיע. כי זה באמת פלפולי תלמוד, ומי שמכיר את הז'אנר הזה של המחזירים בתשובה, יודע שיש שם הרבה בדיחות, אבל מצד שני, אתה יכול להבין שישראל הראשונה, מה נעשה? ואפילו חלקים ניכרים מישראל השנייה לא יכולים לשמוע את השיח הזה. בסדר. לא יכולים. אני מבין, ולכן יש התנצלות. ובסופו של דבר, גם לא לבדוק את הסיפור הזה, כמו שהם בדקו, קצת חובבני מצידם. ואני חושבת שאריה דרעי שוב, כמו שהוא עושה בשנה וחצי האחרונות, מצטייר כמבוגר אחרי. תראו, צריך להגיד, אין מה לעשות. צריך להגיד, גם שבנים למי שמבטר. לא, לא, זה מחמאה למי ש... מתנהל בצורה חכמה במרחב, במרחב הפוליטי, אני מסנגרת עליו. צריך להגיד גם לגבי ההתבטאויות האלה, יש מי שנמצא בהיקון,
עם הדברים האלה, יש מי שמאתר ומלקט. ברור. אני רוצה קצת, קצת, שיתנו לנו גם לגבי התבטאויות, למשל, של כל מיני מטיפים בדת בחברה הערבית. בטח, בטח, יש המון. כאילו, זה קצת מתפתח. ושם נשים בכלל... את זוכרת את, את תחילת הסגר על בני ברק בקורונה, אז היה ערב, אז כל המהדורות נפתחו משם, והיה ערב שהיה גם את הבלגן אצל הערבים, ביפו, שזרקו נכון. אבנים. מה זה בלגן? שם זרקו אבנים, בבני ברק סתם סגר, אנשים פשוט עברו כן. לבית. ומי דיבר על מה ומי דיבר נכון. על איזה זה? אגב, בעניין המהומות ביפו שמתרחשות גם היום, עכשיו, כן. בעניין בית העלמין ביפו, שאני חושבת שכל מי שיושב בשולחן הזה מתנגד לפינוי בית העלמין, אבל... אנחנו נדבר בהמשך השידור עם בן דרור ימיני, שקצת ישים את העובדות על השולחן. מסתבר שדברים הם לא בדיוק כפי שמציגים בתקשורת, וגם העניין של השר דרי, וראיתי את גפני, חבר הכנסת גפני, תומך בעברת בית העלמין. מסתבר שהדברים לא בדיוק, כי בית העלמין שהיה שם לפני 100 שנה כבר עבר, ובאמת נושא מרתק. בן דרור ימיני ידבר איתנו, ולמה המהומות קורות ביפו? למה באמת מהומות ביפו? הן קורות איפה שהם לא אוהבים משהו שקורה, והם יוצרים מהומות. אנחנו עושים להפסקת פרסומות קצרה, ומיד חוזרים. חזרנו, אנחנו עוברים להלל ביטון רוזן במשכן הכנסת, שלום. שלום, שלום, יערה, צהריים טובים, מה שלומך? בסדר, מה קורה? אני שומעת על התרופפות ביציבות בקואליציה, בממשלה. כן, אז באמת איזשהו דיווח מעט מעניין ככה מהדקות הקרובות. אנחנו משוחחים עם גורמים בכירים, גם במפלגת הליכוד וגם בשאר הקואליציה, שרים וחברי כנסת, שמספקים לנו אמירה מעניינת שכנראה, מדינת ישראל צפויה ללכת לבחירות מוקדם מהצפוי. זאת אומרת שכל מי שחשב שהממשלה הזאת תרחיק ימים, צפוי להתבדות בקרוב. אנחנו מנסים ככה להבין יותר סביב אלה דברים בדיוק אותם חברי כנסת מכוונים, ולפי מה שאנחנו מקבלים מהם, שככל הנראה, אם תוכנית הריבונות לא תהיה בהסכמה בין כחול לבן לבין מפלגת הליכוד, הסכמה מלאה ולא חלקית, אנחנו עתידים לראות משבר קואליציוני שבסופו הכנסת עלולה להתפזר. חשוב גם לסייג את הדברים ולהגיד שיש גם לא מעט חברי כנסת וגם שרים שטוענים שהממשלה הזאת אולי לא תסיים את 4 שנות קיומה שהיא צפויה לפעול על פיהם, אבל ככל הנראה סביב מרץ 21, כ5 חודשים לפני החילוף המיועד בין גנץ לבין ראש הממשלה נתניהו, גם סביב הדבר הזה צפוי להיות איזשהו משבר קואליציוני, שיגידו אפילו יזום שיסכל את אותו מהלך. אנחנו כמובן נמשיך ונרחיב על זה גם בתוכניות האקטואליה שלנו וגם בדיגיטל. ממש בקרוב נמשיך ונאסוף את הפרטים. אני מנסה להבין מה קורה. אנחנו עדיין לא שומעים את העמדה של גנץ, שר הביטחון, וגם של אשכנזי צריך להגיד בכל הסיפור הזה. לאן זה הולך? כן. אז ככה, גנץ, אשכנזי ושאר הבכירים בכחול לבן טוענים שמדירים אותם מהשיחות המשמעותיות סביב החלת ריבונות, זאת ועוד, הם גם טוענים שלא חושפים בפניהם את אותם מפות. יחד עם זאת, אתמול ששוחחנו ממש כאן בערוץ עם חבר הכנסת מיקי זוהר, הוא אומר, עדיין אין מפות, אף אחד לא מדיר את כחול לבן, הם שותפים מלאים באותה ממשלה פריטטית, אנחנו לא משחקים משחקים, באמת באנו לעבוד, באמת אנחנו רוצים שאותו מהלך היסטורי יעבור בתמיכה רחבה, אבל כמו שאנחנו יודעים ומדווחים, כנראה שהמחלוקות בין כחול לבן לבין הליכוד נמצאות רק בחיתוליהן, וכמו שאת באמת אומרת, הפערים בין מה שיוצא כן. מכחול לבן סביב הריבונות לבין הליכוד הם גדולים. טוב, אני שומעת שרצו, אני שומעת שרצו להציג להם את הדברים, ששאלו אותם, שהציגו להם את הנתונים, והם פשוט לא רצו להביע את דעתם, הם לא רצו לראות גם את המפות שקיימות כרגע. זה הדברים שאני שומעת לגבי גנץ ואשכנזי. אבל הלל ביטון רוזן, נמשיך לעקוב, תודה. תודה לכם. אנחנו עכשיו בנושא הבא, היום עלתה במליאת הכנסת הצעה לסדר היום בנושא הפסקת המשלוחים החיים. נגיד שלום ליועצת ראש הממשלה לענייני זכויות בעלי חיים, טל גלבוע, בראיון ראשון מאז כניסתך לתפקיד. נכון, נכון. תודה שהצטרפת אלינו וברכות. תודה רבה, תודה לכם. הצעת החוק הזו, מה המשמעות? ראינו קודם את הדברים של השר שוסטר, גם הגיב במליאה. כן. ראינו את הדברים של השר שוסטר.
אנחנו מדברים על הצעת חוק של מיקי זוהר, שגם מיקי חיימוביץ', חברת הכנסת מיקי חיימוביץ' הגישה אותה. חברת הכנסת שרן השכל הגישה אותה, ויש תמיכה של 90% מהציבור להפסקת המשלוחים החיים. היום מה שקורה, לפני 5 שנים, אנחנו נעשה ככה טיפה סדר וסקירה. עד לפני 5 שנים יבאו לישראל 200,000 בעלי חיים. גם אותם 200,000 בעלי חיים, מדובר בסבל בל יתואר. לוקחים 10,000 בעלי חיים באוניות, מאוסטרליה ומזרח אירופה, ופשוט משיטים אותם לאורך הימות והאוקיינוסים. זיהום אקולוגי מטורף, ודבר שני, סבל מיותר ואכזרי. אני נכחתי יותר מפעם אחת בפריקה. ומחלות על האונייה ובדרך. ובלי פיקוח וטרינרי, ואין וטרינר אפילו על האונייה. זאת אומרת, אנחנו יודעים, אני גם שלחתי לכם סרטונים, אנחנו רואים הרבה פעמים גופות שפשוט נשטפות לחוף, אחרי שזורקים אותם, פשוט זורקים אותם, לא רוצים לשלם עליהם מכס וכולי, מעיפים אותם מהאונייה. אנחנו מדברים על כך ש... ושוב, אני הייתי בפריקות האלה כמה וכמה פעמים, העגלים והכבשים האומללים האלה מורדים, כשהם כולם מצופים בצועה, הם ממש בקומות באוניות האלה, עיוורים מעדי האמוניה של הצרכים שלהם, ולא יכול להיות שאנחנו, כאומה מוסרית, נמשיך לקחת חלק בזה. לפני 5 שנים בוטל המכס על המשלוחים החיים בקטע כלכלי לחלוטין, ומאז ועד היום מגיעים כ-750,000 בעלי חיים לישראל באותם... חבר הכנסת, אז הוא היה שר האוצר, יאיר לפיד, הוא בעצם הוריד את המכס על המשלוחים החיים. אנחנו אמרנו, גם עוד לפני שהוא חתם על הדבר הזה, אמרנו לו שהדבר הזה לא מוסרי, והמטרה הייתה להוריד את מחירי הבשר. בפועל, מה שקרה, זה שמחירי הבשר ב5 שנים האחרונות רק עלו והאמירו. ולכן שאני שומעת את הדברים ממליאת הכנסת בעצב רב, כי אנחנו ציפינו לתמיכה, בטח כשמדובר על חקלאות ישראלית, גם אם אני מתנגדת לה באג'נדה הפרטית שלי, אני לא נמצאת פה כמייצגת את האג'נדה הפרטית שלי, את אלא את הממשלה. וזה פשוט, יש שם פרטים שהם לא נכונים. אם מחירי הבשר היו יורדים, הייתי אומרת, אוקיי, אני מבינה את המשמעויות, אבל זה לא נכון. מחירי הבשר עלו בעשרות של אחוזים, יש פה דואופול, רק 2 תאגידים יכולים היום לייבא את העגלים המסכנים האלה ואת הכבשים. אז זו המהות. אז למה לא לפתור? כלומר, יש עלייה במספרים, בוא נגיד, אבל יש פה דואופולים. כן. אין תחרות בשוק. אין שום תחרות בשוק. אין שום תחרות בשוק, וגם אם הייתה תחרות בשוק לצורך העניין, לא, עדיין יש את חוק צער בעלי חיים. חוק צער בעלי חיים נמצא כאן על מנת להגן על בעלי חיים. אנחנו חיים באיזשהו, אמורים לחיות, באיזושהי הרמוניה עם בעלי החיים בעולם הזה. כולם מדברים על הנושא של שינוי אקלים, על ההתחממות הגלובלית, שידוע שתעשיית הבשר זו התעשייה שמספר אחת שגורמת לזיהום סביבתי ולהתחממות הזאת. מה הפתרון? מזון קפוא בעצם. מזון קפוא, וגם כמו שהיה עד היום, יש משלחות שחיטה שיוצאות לחול, יוצאות לברזיל, יוצאות לארצות הברית, יוצאות לכל מיני מקומות, שוחטים שם ומעבירים לפה בשר. כי אמר השר שוסטר במליאה, ראיתי שר חקלאות, אמר, יש ביקוש של האזרח הישראלי לבשר טרי. כן. זה טיעון ש... איך אנחנו מתמודדים עם הדבר הזה? קודם כל, אנחנו צריכים להעלות את החינוך לגבי מה זה אומר לאכול בשר. היום גם לפי ארגון הבריאות העולמי, צריכת בשר אדום היא בוודאות מסרטנת. נתחיל בזה, אנשים לא יודעים את זה. דבר שני, מדובר באמת על זיהום סביבתי. אנחנו כולנו רוצים עוד להמשיך לחיות בעולם הזה. לא רק לאכול וכאילו אין מחר אחרי המבול. יש פה עוד כמה דברים. עכשיו, אם עד לפני 5 שנים, כשיבואו לפה 200,000 בעלי חיים, היה מספיק בשר, אז כנראה שיש. היום המגדלים הישראלים, ואני חייבת לציין משהו, שהוא כאילו הכי מצחיק בעולם. כן. אני הגעתי אתמול לכנסת, ומי שהצטלם איתי זה בן אדם שמגדל עגלים לשחיטה, כן? והוא אומר לי, אנחנו תומכים בך, אנחנו צריכים את העזרה שלך, היום אנחנו נאלצים למכור את העגלים שלנו לרשות הפלסטינית, ומי שראה סרטוני שחיטה מהרשות הפלסטינית, יודע בדיוק על מה מדובר. אז יש פה המון דברים, וחוץ מזה, שאנחנו יודעים שיש לחץ מאוד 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 גדול מתעשיית הבשר, אנחנו עדיין צריכים לשמור על ההומניות שלנו, ולא סתם יש לדבר הזה כזאת תמיכה ציבורית. אני מדברת על 90% מהאזרחים, ולא 90% לא אוכלים בשר, כן? 90% מאזרחי מדינת ישראל בעד הפסקת המשלוחים החיים. ראש הממשלה תומך בזה. רעייתו אפילו התקשרה לרעיית ראש ממשלת אוסטרליה,
לפני שנתיים, כשהחוק עבר בטרומית, החוק הזה כבר עבר בטרומית. ואפילו אורי אריאל, שר החקלאות לשעבר, שלא היה שר חקלאות קל לבעלי חיים, גם הוא דיבר על הפסקת המשלוחים החיים, פשוט לא כמו החוק של מיקי זוהר, בשלוש שנים, אלא בעשר. מה קורה? אז למה זה לא... תראו, זה צער בעלי חיים שאין לדמיין. אנחנו מדינה יהודית ודמוקרטית. הדבר הזה הוא בבסיס של כל ה... כל התורה, ואני כבר לא מדברת על העניין הרוחני יותר, על תפיסות רוחניות יותר, זה מזעזע בכל קנה מידה. דינה, התמונות מזעזעות. לא, זה מזעזע בכל קנה מידה. זה לא קשור לאנשים שלא אוכלים בשר. ויותר, זה לא, זה לא קשור לזה, ואני אגיד עוד משהו. זה עניין של חינוך, כמו שטל אמרה. גם לעשן סיגריות היה מאוד נהוג במדינת ישראל, וחינכנו את הציבור, זה מסרטן. זה דבר לא טוב, אנחנו צריכים להפחית, אני לא אומרת בסדר, אנשים שאוכלים, אבל צריכים להפחית את הדבר הזה. אני יכולה להגיד לך שאצלי בבית יש לי שלושה טבעונים אובססיביים כאלה, נודניקים שיושבים לי על הרס. טוב, ארי, אופוזיציה, קדימה. כן, לגמרי, טוב, אני הייתי טבעוני אחד שאני זוכר, שאני מכיר, אז זה... נעים מאוד? כן, בבקשה. מכיר. אתה פה קצת במיעוט, לא נעים לי לומר. אני איתך. ולא רק בגלל שאתה גבר. אני קרניבורית נוראית, אבל... תראי, אמרת ארבע דברים, דואופול, חוק צער בעלי חיים, סרטן, אקולוגיה, אז... בואו נתייחס רגע, אז כאילו... ואמרתי סרטן... גם כלכלי. עליית מחירים. אז סרטן ואקולוגיה זה משהו, זה כל אחד בוחר לעצמו, חוק צער בעלי רגע, חיים. רגע, אני רוצה שנייה לעצור אותך. מה זה כל אחד בוחר לעצמו? זה בדיוק כמו שדינה אמרה. שנייה, אבל אני... כמה רופאים היו עומדים עם סיגריה ועושים... בחדר לידה. אני איתך, אני רוצה להבין. אבל עדיין היום מי שרוצה לעשן, מעשן, נכון? נכון. אוקיי, סבבה. אבל יש לך עזרה היום על כל קופסת... אין בעיה, אז תהיה עזרה על הבשר. לא תהיה עזרה על הבשר, לא נעים לי לומר. שנייה, רגע, אבל זהו, לשם אני רוצה ללכת. ובגלל שלא קורים כל התיקונים האלה, אז את רוצה לחסום בכלל את היבוא של השוק. כולל אגב הדואופול, שבואי נפתח את זה לעוד שחקנים. למה לחסום בכלל את השוק? בואי נתקן את הבעיות ו... אתה מדבר, אתה יודע, זה כמו שאנחנו יכולים לדבר על מה היה קורה אם היינו באי בודד. השוק הזה, אז אני אסביר לך למה. השוק הזה פתוח, אבל עדיין כדי לייבא בעלי חיים, אתה צריך כזה ממון שרק שני תאגידים יכולים לעמוד בו. אז אנחנו יכולים לדבר על אוטופיה, ואנחנו יכולים, וחוץ מזה, אם אנחנו מדברים על זה שאנחנו חיים במדינה יהודית, הרמב״ם, הרמב״ן, אחידה, מגיד משרים, שולחן ערוך, הרב קוק, כולם דיברו על צער בעלי חיים, ולא יכול להיות שאנחנו פשוט נתעלם מהדבר הזה. סתם, שואל, את יודעת, זה לא קצת בסוף דת, אני אדם דתי, זה קצת כאילו כמו בסוף דת אחרת, לא? אני אסביר לך למה זו לא דת. ממש לא. כי בדת אדיר, אתה יכול לשכנע אותי האם יש אלוהים, האם לא קיים אלוהים. כשאתה רואה את הסרטונים האלה מהאוניות, ולא רק מהאוניות, גם ממה שקורה היום במשקים בישראל, אתה אי אפשר, אתה לא יכול להגיד לי, זה לא קורה. אז אני אומר, בוא נתקן את זה. אני גם נורא רוצה לתקן את זה, ובשביל זה ראש הממשלה מינה אותי להיות היועצת שלו. טוב, אז בגלל זה, אני רוצה מילה, בכל זאת, לא התראיינת מאז הכניסה לתפקיד, אז אני רוצה מילה על התפקיד ועל העשייה בתוך התפקיד. יש עשייה, זאת אומרת, יש עשייה בדבר הזה? מה פתאום? אני רק מוצאת עצמי, אמרתי, אתה יודע, מה שמצחיק זה פתאום צריך להיות 8 שעות במשרד, את יודעת, אני לא רגילה לדברים האלה, ולא יוצא לי לעבוד פחות מ-12 שעות ביממה. התפקיד זה מחולק לכמה נישות. הנישה הראשונה היא ממש ברמת היום-יום, חתול וכלב, ואתמול היה מקרה בחיפה של פשיטת אורות של חתולים, וזה לקשר בין כל המשרדים. דבר שני, יש את העניין החקיקתי, שפה צריך לעבוד עם שר החקלאות ועם השרה להגנת הסביבה, ויש עוד מיליון תיקונים, כמו הפסקת הירי בכלבים משוטטים, הפסקת הסחר בפרוות עם החרגה לחרדים, אנחנו לא פוגעים בהם, אבל כן מורידים את המכס על שטריימלים סינתטיים. יש כל כך הרבה עבודה, והדבר שהכי הכי מרגש אותי בכל הסיפור הזה, זה שיש לי דלת פתוחה במשרד ראש הממשלה, ואני, לא נעים לי, אבל כמה אני מציקה להם. והמקום הזה מקבל, יש מעין תפנית כזו במדינת ישראל. זה ממש מרגיש שזה הפך להיות הרבה יותר מיינסטרים, הרבה יותר מקובל, אנשים מתחברים לרעיון הזה, והעבודה היא בלתי נגמרת. הימין מוביל את העניין של זכויות בעלי חיים, שזה בכלל שינוי תפיסתי, מה אני אגיד? זה שינוי תפיסתי, ואני חייבת להגיד, זה נורא מצחיק, אבל גם היום, כשאנחנו מדברים על משלוחים החיים, מי שחוטף, אני קוראת כל מיני כתבות, מי שחוטף זה נתניהו, וזו הזיה. אני אומרת, אני קוראת את הכתבות האלה, ואני לא מאמינה. ההתנגדויות הן במקומות אחרים, לא מנתניהו, ונתניהו עושה המון.
ומגיע לו. אייל גלבוע, כן. רק דבר אחרון. אני חייבת, היום בדיוק התעסקתי באיזה משהו של מחשוב, אמר לי, מה זה יועצת ראש הממשלה לענייני בעלי חיים? בכם לא היה דבר כזה פה. אז אמרתי לו, זה לא היה לא פה ולא בעולם. ולא בשום מקום בעולם. הוא הראשון שעשה את הדבר הזה. אני חייבת רגע, אבל ממש... משפט, אנחנו חייבים לתת לפרסומות, כן. אני חייבת לפרגן לך באמת. המהלך שאת הובלת בשנים האחרונות, מאז שהיית באח הגדול, והמודעות, ואני רואה את ההשפעה שלה אצל בני הנוער, אצלנו בבית, זה דבר עצום וגדול, ואת צריכה לקבל על זה באמת שפו גדול, ואם לא היה פה פוזיציות פוליטיות, אז טל הייתה ניסית על כפיים. עכשיו אני רוצה להגיד מילה בלי קשר לזה שטל פה, שכל אקטיביסט שיגיע מהמקום של לעמוד עם מגפון מול בתים של שרים, למקום של עמדת מפתח בתוך, ליד ראש הממשלה, אני אתן לאקטיביסט הזה מדליה. לגמרי. אבל זה בלי קשר. טל גלבוע, יועצת ראש הממשלה לענייני בעלי חיים, תודה רבה שהגעת אלינו. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, שרה מיד חוזרים. חזרנו ועכשיו אנחנו לנושא הבא. קודם כל נגיד שלום לבן דרור ימיני, עיתונאי ידיעות אחרונות. שלום, שלום. בן דרור, אנחנו קודם כל נאזין לדברים שאמר חבר הכנסת ויושב ראש ועדת כספים גפני היום במליאה בעניין של פינוי בית העלמין המוסלמי ביפו, ואז נצלול לפרטים. בבקשה. אדוני היושב ראש, אדוני סגן השר, אנחנו יודעים, בוודאי בעידן שלנו, מה שקורה בעולם. אנחנו יודעים את זה, כולם יודעים על כולם. וכאשר אפשר להרוס בית קברות מוסלמי בליבה של מדינת ישראל, אני לא יודע במדינות אחרות בעולם, אני לא רוצה לתת רעיונות, יבואו ויגידו, בסדר, אז אם איתרתם את המצב הזה שלא מתחשבים בנושא של בית קברות, לא מתחשבים בנושא של אנשים שקבורים שם, לא חשוב, מוסלמים, יהודים, יכול להיות כל דבר. מבחינתי זה עינוח, אני יכול להביא גם הלכות בעניין הזה, אבל נניח לעניין הזה, המשמעות של העניין שאנחנו לא נוכל למנוע, כאשר תהיה פגיעה בבית עלמין באיזשהו מקום בעולם, לא נוכל לבוא ולהגיד אסור לעשות את זה, צריך שיהיה. אנחנו מדינה מודרנית, מתורבתת, שאנחנו צריכים להתחשב בעניין. שמעתי את נציג עיריית תל אביב, אני לא זוכר את שמו, שהוא אמר, כל ארץ ישראל היא מלאה בקברים, היא מלאה בבתי קברות, באמת? אז למה אנחנו פה? מה בדיוק העניין הזה? מה זה אי אפשר? ואני רוצה להגיד, תדעו שהיום רשות העתיקות נמצאת במצב כזה שאפשר לדבר איתם. אנחנו לא רואים היום הרבה הפגנות. הסיפור הזה של יפו הוא כואב להרבה יהודים בארץ, בעיקר, לא בעיקר, אבל חלק מהם הם אנשים דתיים וחרדים. הם לא יכולים לסבול את הדבר הזה. זה שבית המשפט, מה שאמר חבר הכנסת אחמד טיבי עכשיו, הוציא צו מניעה, זה התקדמות רבה. אני לא בטוח שאם אני הייתי מגיש בגץ על משהו אחר, אם גם הייתי מקבל, אבל בסדר, אני בעד. לכן גם זה יפה. זה מסר ברור, שלא עושים קברים במדינת ישראל. צריך להגיע להסכמה, צריך למצוא פתרון, בשום פנים ואופן. אני זוכר שאני הייתי גם בהפגנות ביפו, כאשר נהרס שם, הרסו שם בית קברות, לא רוצה להיכנס לעניין הזה. מי שרוצה לדעת את הסיפור הזה, אתמול הייתה כתבה ענקית ביתד נאמן על מה שהיה פעם, בעקבות הסיפור הזה של בית הקברות המוסלמי עכשיו. מה הטענה הייתה נגדנו שהפגנו? זה בכלל בית קברות מוסלמי. כאילו שזה אומר לי משהו, זה בית קברות מוסלמי. זה אנשים חסרי תרבות. זה מה שאמרתי. מה הם מספרים לי? זה בית קברות. אז מה? אני לא רוצה שיהרסו בית קברות מוסלמי. חבר הכנסת גפני, הנושא חשוב, רק התקנון באמת... אני מסיים. אני רק רוצה להגיד מילה על ראש עיריית תל אביב, שהוא חבר שלי ובסדר. אין לו, אני ראיתי בכמה דברים לאחרונה, אין לו רגישות למי ששונה ממנו. טוב, בן דרור, בוא נתחיל ככה. אני חושבת שגם אתה וגם אני וגם יושבי הפאנל הזה מסכימים עם גפני בעיקרון. אף אחד לא רוצה לפנות בית עלמין מוסלמי ממקומו. נכון? נכון מאוד. לא רוצים לפנות לא בית עלמין מוסלמי ולא יהודי ולא צ'רקסי ולא שום דבר. בדיוק. מהמאה ה-18, אגב, צריך להגיד. העניין הוא, אתם איתי? כן, לגמרי. אוקיי. העניין הוא שפשוט בית הקברות המוסלמי פונה כבר לפני 105 שנים, והוא פונה על ידי המוסלמים ועל ידי שלטון מוסלמי, זה היה לפני שהבריטים בכלל הגיעו, זה היה על ידי שליט סוריה, כי סוריה רבתי כוללת את כללה אז את ארץ ישראל. המושל הגיע במסגרת מאמצים לפתח, לקדם, לעשות כמה דברים למען העיר, הוחלט על פינוי בית הקברות, והוא פונה.
אז מה יש שם עכשיו? רגע, כן. זה לא הכל. כן. והמוסלמים הם אלה שהקימו עליו בהמשך מגרש כדורגל של האגודה המוסלמית. אז מה הם מבלבלים היום את המוח, ריבונו של העולם? אני רוצה לכבד אותם, ואני בעד לכבד אותם, ואני בעד לכבד בתי קברות, אבל בית הקברות הזה פונה. עכשיו, האם יכול להיות שעכשיו, כאשר חופרים שם, נמצאו כמה עצמות? בהחלט יכול להיות. אגב, נמצאו עצמות גם בעבר, של יהודים, של מוסלמים, של נוצרים. אז יש כללים ויש פרוצדורה. פרוצדורה, אגב, שמעוגנת בכל דת. מה עושים עם הדברים האלה? מעבירים אותם לקבר מיוחד בבית הקברות שאליו הועברו שאר הקברים. אבל הדברים האלה כבר היו. זאת אומרת, כאילו, מה ריבונו של העולם? מה קורה להם? אז אתה יודע מה? אז אם אתה אומר את הנתונים האלה, ונכון, ב-1915 או משהו כזה, פונה בית העלמין הזה כבר. נכון. זה כמעט, זה מעל 100 שנה. אבל נכון. אבל מצד שני, חבר הכנסת משה גפני, וגם צריך להגיד השר אריה דרעי, תומכים בנציגים הערבים ואומרים הם צודקים, אנחנו איתם. אז מה נפלו בפייק ניוז? יש סיבה, יש סיבה. והסיבה היא מאוד פשוטה, כי מה לעשות שגורמים קיצוניים בעדה החרדית, שגפני ודרעי נגררים אחריהם, מוצאים כל מיני קברים שכבר מזמן הם לא קברים, ואין שום קשר ליהודים, ואין שום קשר לשום דבר, מוצאים איזה עצם ואומרים, וואו, יש פה איזה בית קברות עתיק, אין שום הוכחה, לא ארכיאולוגית ולא שום דבר שמדובר בבית קברות. אבל הם עושים את הפרובוקציה התורנית שלהם, אחת לכמה שנים, גורמים להוצאות של עשרות מיליונים, כאשר אגב, גם בתוך היהדות, לא רק באסלאם, יש פתרונות לדברים האלה. יש פתרונות לדברים האלה. אפשר ומותר להעביר קברים. הרי אנחנו הבאנו לפה את עצמותיו של ז'בוטינסקי, והבאנו לפה את עצמותיו. כן. יש דברים, ריבונו כן. של העולם. זאת אומרת, כאילו, על מה אתם מבלבלים את המוח? כן, אז צריך להגיד, הנה, כן. אבל הנה, זאת אומרת, כי יש פה איזושהי קיצוניות, שלא מעוגנת אגב ביהדות, ולא מעוגנת בהלכה, מעוגנת באיזה הלכות חדשות של כתות אולטרה קיצוניות, גם אצל מוסלמים, גם אצל יהודים, והם נמצאים בקואליציה, אז בוודאי שאני יכול להבין את גפני, מדוע הוא תומך עכשיו בפונדמנטליסטים של יפו, באגודה האסלאמית של יפו, באחים המוסלמים של יפו. הוא תומך בהם כי הוא שייך לאותה מחלקה. צריך לומר את הדברים. עכשיו, צריך להגיד, ב-2018 היה פנייה לבית המשפט כדי שעיריית תל אביב תפסיק את העבודות. בג"ץ החליט שלא. והיום המחוזי הוציא צו להפסיק את העבודות כרגע, ואז התחילו מאומות עוד פעם ביפו. אנחנו רואים עכשיו את התמונות מיפו, באמת תקיפה של שוטרים וגז מדמיע, וראיתי שוטר שעוצר, איימן עודה העלה ציוץ לטוויטר, הברך אותה ברך, משהו כזה, נכון ארי? הברך אותה ברך או משהו כזה, כדי להשוות כאילו למה שקורה בארצות הברית. בקיצור, בסופו של דבר אנחנו רואים מאומות מכל הדבר הזה, אלימות מאוד קשה וניסיון להשוות את מה שקורה לארצות הברית. איך הגענו לזה? איך הגענו לזה? א', הגענו לזה בעיקר משום ש יש איזשהו כלל, מין, איך נקרא לו, חוק הברזל של יש את חוק הברזל של האוליגרכיות, עכשיו נעשה את חוק הברזל של הפונדמנטליסטים. חוק הברזל של הפונדמנטליסטים אומר שאין צורך ברוב, יש צורך במיעוט מאוד נחוש, מאוד אלים, מאוד קיצוני, כדי לגרור אוכלוסיות שלמות למהומות, לרדיקליות, סתם דוגמה, למשל, כל מי שיודע משהו על מה שקורה בשכונות המוסלמיות באירופה, בערים, הבונייה או הפרברים, מה שנקרא, יודע שלא כל המוסלמים שם הם רדיקליים ולא פונדמנטליסטים, כן. אבל תמיד יש שם גרעין של בין 10% ל-20%, שלפעמים קצת יותר, לפעמים קצת פחות, של אנשים שמאוד מאוד נחושים, והם אלה שנותנים את הטון. זה קורה עכשיו ביפו. רוב תושבי יפו, כשאתה תדבר איתם בארבע עיניים, יגידו לך, לא היה לנו מושג בכלל שהיה שם אפילו בית קברות. כן. כלום, שום דבר, אפס. אבל מה קורה? הנה, הרדיקלים האסלאמיסטים הפונדמנטליסטים, ששייכים לרשימה המשותפת, הנציגים שלהם ביפו התחילו במאומות, ואיימן עודה, החילוני, השמאלן, נדמה לי שהוא נוצרי בכלל, מצטרף לחגיגה הזאת. מה קורה כן. לכם, ריבונו של עולם? כן. תמיד, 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 כלל הברזל אומר שהפונדמנטליסטים מנצחים. ויש לי חדשות בשבילכם. התחושה כן. שלי שבסופו של דבר יבטרו להם, כן, והם יצליחו לכפות את עצמם. כן, כן. טוב, אני איתך בעניין הזה, ותודה על העובדות האמיתיות, כי אני לא שמעתי את זה כמעט בתקשורת, לצערי. בן דרורי אמינו, בן רמיני ידיעות אחרונות, תודה רבה. תודה, והמשך נעים. תודה. חברים, נגיד שוב, כולנו נגד פינוי של בתי העלמין, גם אם זה מוסלמים, אין פה בכלל שאלה, אבל יש פה איזשהו עניין.
גם פינו את זה בעבר, אפילו בנו, תראו מה הוא אומר בן רור המיני, בנו מגרש ספורט. ספורט, אבל אני אגיד לכם משהו. כן. הופה, הופה, פה זה לא אירופה. המקום הזה הוא גם ככה נפיץ. שאנחנו, ברור שאנחנו מתעסקים פה גם עם איסלאם פונדומנטליסטי, גם עם הדבר הכי נורא שיכול להיות שזה בתי קברות, והוא באמת קודש קודשים גם לנו, גם למוסלמים, גם לנוצרים. ואני יכולה להבין לעומק את מה שגפני אומר, אני יכולה להבין את זה, כי הפחד הגדול שבסופו של דבר, אם אנחנו נזלזל בדברים האלה, אני בהתחלה חשבתי שגפני, אני לא חושבת שזה עניין חילוני, הוא יורד לכל מיני דקדוקי עניות, היה, לא היה, מצאו, יש שם עצמות, יכול להיות שבנו על זה, אומרים שיש, ויכול להיות שהיה, אבל עדיין, למה לרדת לרזולוציות האלה? האנשים, אני חושבת שבטוח לאור זה שבסופו של דבר, כולנו מסכימים שיקנאו ושכן ישחררו את זה. אז נו. אני שמעתי כבר את הקנייה של... אני רוצה להבין מה יש שם. כי אני הבנתי שיש שם קבר אחד או שניים. אולי אני... אבל הכל, הכל... תרללת של מידע. מה זאת רוצה להבין? הוא הסביר לך עכשיו. הוא הסביר, לא, אבל הוא הסביר. אבל אחמד טיבי אומר... שמעתי אותו היום במליאה, הוא אומר, כן מצאו שם כמה עצמות. עכשיו הוא אמר, גם בן דרור אמר, יכול להיות שיש כמה עצמות, כי בית העלמין כולו עבר... as is, למקום אחר. אז אומר בן דרור, הנה, העברתם את זה as is למקום אחר. אגב, גם המופתי, גנרל ה-SS, מעורב היה בסיפור הזה, אמין אל-חוסייני. נכון. אבל הוא אמר, העבירו את זה as is, אז תעבירו עוד שני קברים. בדיוק. אבל זה לא מציאות, אנחנו בתוך מאבק. אני חשבתי שמשה גפני... הוא מגן. לא, אני חשבתי שהוא הוזן בפייק ניוז, ולכן הוא... לדעתי זה לא קשור. אבל זה לא העניין. לא, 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 לדעתי הסיפור עם גפני הוא נורא פשוט. יש שטף בין מיעוטים, אלה החיים. כן. הם לא מתקיימים על הדברים עקרוניים, אבל הם מתקיימים על הדברים שליד. ובין היתר נושאי דת ומדינה, זה נושא שערבים וחרדים יודעים לדבר בו, ולכן לדעתי שמענו את גפני, גם שמענו אותו במעין הסתייגות. הסיפור הוא בסוף, בן דרור ימיני תיאר את אבולוציית ההתפתחות של הקיצוניים, אבל הסיפור הוא בסוף שהשבאב, הארסים, האלימים, אלה שהם בעלי הזרוע, מנצחים את המערכת פעם אחר פעם, וביפו הם הולכים לעשות ניצחון גדול, כמו שהם עושים בדרום הארץ, וכמו שהם עושים בצפון הארץ. ונפסיק להיות מטומטמים ולחשוב שזה לא משפיע, כי הם הורים, מי בעל הבית? אבל אפשר גם למנוע את זה מראש. להשוות את מה שעשה איימן עודה, והוא צייץ על זה בטוויטר, עם הברך אותה ברך, זה שימוש ציני, פוליטי, כדי להפוך אותנו לאלימות שקורית עכשיו בארצות הברית. זה התדלוק. אנחנו לא שם, וזה אין קשר בין מה שקורה עם המגזר הערבי לבין מה שקורה. זה... תדלוק, תדלוק. לא יכולה. זה, באמת, כאילו, הוא בא ותדלק את המדורה, הוא מתדלק. אבל עדיין, אנחנו צריכים להיות פה עם אחריות. עכשיו, אתה אומר כניעה. ואני לא קוראת לזה קנייה, אני לא קוראת לזה קנייה. את מכירה את הסיפור? אם לא היה פה, תקשיב, אם לא היה פה עניין דתי, בסדר? איפה רצית שניכנע? או שנפיל ראש בריא? שנייה, צריך לעשות הפרדה. אתה מערבב, אתה עושה פה סלט הפרוחה. את עושה סלט, אני דיברתי מאוד מדויה. תראה, יש לך באמת את חוסר המשילות בדרום, עם זה אני מסכימה. דרך אגב, לא רק אני מסכימה, רוב הציבור הבדואי בדרום מסכים עם זה. כאן זה סיפור אחר, כי אתה מערבב פה את הסיפור הדתי, ועובדה שגם נציגי הציבור החרדי קופצים בשביל להגיד את זה. אין עובדות, דינת לא אומרת עובדות, העובדות שפינו את הדבר הזה, העובדות שפינו את הדבר הזה, העובדות שמוסלמים בנו עליו. הבעיה שאין פה באמת עובדות. את יודעת מה הבעיה? אגב, אגב, סליחה, במילה. את יודעת מה הבעיה? שאני גדלתי במגזר החרדי, ליד מאה שערים בחלק בשנותיי הבוגרות. אני יודע איך קורות הפגנות, איך הסקנים מחממים דברים. אני אומר לך פה בהתחייבות, הנציגות המקומית, בן דרור ימיני אמר את זה, אז אני יודע בדיוק איך זה מתרחב. הנציגות המקומית, יש לה שם חזית מול ההשתלטות היהודית שקורית שם בשכונות. של הגרעין התורני. הם רוצים לייצר מאבק, הם תפסו משהו שהם מבינים, שכולם כבר ויתרו, אבל הם מבינים שאם אנחנו נכניס פה את המילים דת וזה, אז כל מיני דינה יבואו ויגידו, למה להיכנס בכלל למקום כל כך רגיש? אני חייבת להגיד לך. אבל עובדה שהחצי טמבלי. אני חייבת להגיד לך שאני הייתי נגד הפינוי של בית העלמין. אני ראיתי היום את הדיון במליאה, אמרתי, זה לא בסדר. עד שהבנתי, ראיתי את הדברים שבן דרור אומר, ואז הבנתי, חבדו עליי. יפה, אז אם עלייך הצליחו... אבל התעמקתי, התעמקתי בשביל להבין. אבל אם עלייך הצליחו לעבוד בהתחלה, את מבינה כמה קל לעבוד על כל היתר? טוב, חברים, ארי גלר, דינה דיין, תודה שהייתם איתנו. אנחנו מסיימים להיום, נחזור בשבוע הבא, ביום שני, לזמן כנסת. אחרינו שרה בק, ולאחר מכן שמעון ריקלין, נשארו עמנו, תודה.